שלום שלום, כן, בוא נדבר נושא. אני רוצה להתחיל איתי כאילו מהרצון להרגיש טוב, איך אני מתקדם הלאה להבין שהכל אחד. אוקיי. ואני אגיד לך מה עשיתי כאילו ולאן הגעתי. אוקיי. אז כל הרצון שלקחתי זה בשביל להרגיש טוב, אני רוצה אותו כי אני רוצה להרגיש טוב. כל רצון שחקרת, גילית שהוא כדי להרגיש טוב, אוקיי. ואז אמרתי, רגע, למה אני דווקא רוצה להרגיש טוב ולא רע? לפני, בוא אני אתן לך טיפ, לפני למה, בוא תנסה, לפני שאתה שואל למה אני רוצה, את הדבר פה בוא תנסה להבין מהו. מה זה רצון להרגיש טוב? עכשיו אתה שואל... אבל לפני, זהו, שאלתי למה אני... כאילו, חקרתי למה אני רוצה להרגיש טוב, ואז אמרתי, כאילו, כי משהו גורם לי לרצות. נכון. להרגיש טוב. נכון. משהו. ואז אמרתי, מה בעצם גורם לי, כאילו, גם מה גורם לי לרצות ומה... מה זה רצון בכלל? אוקיי. ואז, אבל אי אפשר, לא הצלחתי באמת להגיע ל... אז בואי אני אגיד לך, אני רק רוצה משהו מסוים. כדי למצוא תשובה לשאלה צריך להיות ממוקד, אוקיי? אז ברגע שאתה שואל למה, זה כבר פחות ממוקד. כי אני מניח ש... לא, חכה. לדוגמה, יש פה מיץ תפוזים. למה יש פה מיץ תפוזים? זו שאלה יותר רחבה. כל, האם יש פה מיץ תפוזים? מה זה מיץ תפוזים? אחר כך למה? אם נבין מה זה מיץ תפוזים, זה כמו, אם נבין מה זה המכשיר הצעצוע הזה, נבין למה הוא פה. כאילו, אם נבין מה זה הפלאפון, נבין למה יש אותו. אם מישהו קנה מכשיר, אתה אומר, למה הוא קנה? רגע, אתה יודע כבר מה הוא קנה? הבנת מה הוא קנה? קודם תבין מה הוא קנה. עכשיו, מה אני בא לומר? שהשאלה למה, כדי לפתור אותה, חייבים להבין מה. אתה צריך להבין מה הפירוש רצון להרגיש טוב. לפני שאתה שואל למה אני רוצה להרגיש טוב. ככה אני מתחיל. בסדר, השאלה למה הובילה אותך לשאלה, רגע, אבל מה זה בכלל לרצות להרגיש טוב? מה זה רצון? מה זה פה? מה זה שם? כן, אבל אני אומר על הטכניק, כאילו, לשאול למה אני רוצה להרגיש טוב, אני לא באמת יכול... אני אומר, תנסה, תתרכז איתי, תנסה לצמצם את הדבר שאותו אתה מנסה להבין. אתה מנסה להבין למה אני רוצה להרגיש טוב. זה מלא דברים להבין. למה? צריך להבין בשביל זה את החוקיות של הסיבה תוצאה. רוצה, מה זה רוצה? להרגיש, מה זה להרגיש? מה זה אני? מה זה טוב? תתחיל לצמצם. טוב, אני פשוט אומר רגע, כאילו זה כן או לא, אני לא יכול לענות למה אני רוצה להרגיש טוב. נכון. לא, אתה אמרת משהו נכון. מה שאמרת זה נכון. מה? על מה שאמרת שהבנת, זה נכון. אני רק רוצה שתבין את הדרך החשיבה. דרך החשיבה זה לנסות לצמצם את השאלה לחלקים יותר קטנים ולגלות כל פעם את השורש. מהו אותו כמו לדוגמה... יש לך נגיד בלימודי לשון בבית ספר, okay. אז מביאים לך משפט, ואז אומרים לך איזה מילה היא הנושא, הנשוא והמושא. כאילו איזה מילה בלעדיה לא יהיה משהו משמעות למשפט. אז נגיד לדוגמה, למה אני רוצה להרגיש טוב? אם נוריד את המילה למה נגיד, היא מתארת משהו, היא לא המרכז של האירוע. שאלה. היא מילת שאלה. כשאתה אומר למה... אז, ואתה מוריד את הלמה, אז אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב, ואתה כבר יוצא מנקודת הנחה שאתה רוצה להרגיש טוב. אבל אם אתה אומר, למה אני רוצה להרגיש טוב, זה שואל אותך, אתה שואל, למה אתה רוצה להרגיש טוב, ואתה כבר יוצא מנקודת הנחה שאתה רוצה להרגיש טוב. לא, אל תניח שום דבר. אתה, עד שאתה לא מבין בשלמות מה זה אני רוצה להרגיש טוב, אל תרוץ לי ללמה. שאלה, אני מבין מה אתה אומר. עושה לי את השאלה שלך. כן. אתה לא יכול לענות למה אני רוצה להרגיש טוב. אני, כאילו אם אני אמרת תחקור ותחקור, אז חקרתי, אני רוצה להרגיש טוב. למה? גם אם אני אשאל 100 פעם למה, אני לא מתאר, כי אני צריך לשמות את השאלה. נכון, אני לא מתאר יכול להגיד, אני רוצה להרגיש טוב, אני... כי... נכון. אני רוצה להסביר לך משהו, שנייה. אוקיי. אני רוצה להגיד לך מה שאמרתי לך בפעם הקודמת. השאלה למה אני רוצה להרגיש טוב היא שאלת, או למה אני רוצה את מה שאני רוצה. אה? לא, היא שאלת הכוונה, היא רק כיוון, כמו תחפש שם. אבל זה לא השאלה הסופית. השאלה האחרונה היא שאלה אחרת בכלל. השאלה האחרונה היא איך זה יכול להיות שאני גם קיים וגם לא קיים? איך זה יכול להיות שזה גם יש וגם אין? איך יכול להיות שאני גם רוצה להרגיש טוב וגם רוצה להרגיש רע? איך יכול להיות שאני גם רוצה וגם לא רוצה? זה השאלה האחרונה. אבל כדי שתבין שזה המציאות, כדי שתוכל לשאול את השאלה הנכונה, לפני כן אני שואל אותך, אתה נשאל למה אני רוצה. אז איך אני יודע שאני יכול להתקדם מלמה אני רוצה להרגיש טוב ומה זה רצון? מאוד פשוט, אני מסביר לך. בוא ננסה להבין את השאלה. למה אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי? מה יש לנו בשאלה? יש לנו מצב, יש לנו מציאות, יש בתוכה בן אדם שרוצה להרגיש טוב. עכשיו הוא שואל, למה אני רוצה להרגיש טוב? אנחנו בעצם שואלים למה האירוע התרחש, נכון? אני רוצה להרגיש טוב, למה אני רוצה להרגיש טוב? כאילו אתה מניח שיש סיבה ותוצאה. זאת אומרת, התוצאה היא שאני רוצה להרגיש טוב.
מה המסובב של התוצאה אני רוצה להרגיש טוב, נכון? יפה. מה הסיבה? מה הסיבה, מה המסובב קראתי לזה? כן. המסובב זה הסיבה, הכוח שמפעיל כן. את זה. עכשיו, לפני שאתה חוקר... אז השאלה היא מה הכוח שמפעיל את זה שאני רוצה להרגיש טוב? לא, לא, עכשיו, לפני שאתה חוקר, מה גורם לך להרגיש טוב, זה כמו מי יצר, נגיד לדוגמה, נגיד למכשיר הזה. מי יצר אותו, איך נדע מי יצר אותו, קודם כל נבדוק מה הוא בכלל. אם נגלה שהוא שעון, יצר אותו שען, אם נגלה שזה תפוח, יצא הוא גדל על העץ, אתה מבין? אתה יכול להגיד שאני אשאל מה זה רצון, אני יכול להגיד שאני אשאל מה זה טוב. תחכה. אז מה? תחכה רגע, שנייה, מה שאני בעצם בא לומר, לפני שאתה שואל מה קדם לרצון שלי להרגיש טוב, תשאל מה זה אני רוצה להרגיש טוב. קודם כל, שתבין איך אנחנו מצמצמים את השאלה. אוקיי, במקום למה? מה קדם, לא. כשאתה שואל למה אני רוצה להרגיש טוב, אתה בעצם שואל מה קדם לאירוע של אני רוצה להרגיש טוב. קודם כל תנסה להבין מה זה אני רוצה להרגיש טוב, אחר כך תשאל מה קדם לו. מה הבנת? לא הבנתי. אז אני אסביר עוד פעם. אתה לא מבין למה לשאול מה? לא, זה לא להחליף את המילה, יש פה במהות, יש פה עניין מהותי. אדם שואל למה אני רוצה את מה שאני רוצה, רוצה להרגיש טוב, אוקיי? עכשיו הוא שואל למה אני רוצה להרגיש טוב, כאילו אומר אוקיי, אני רוצה להרגיש טוב, הבנתי, אחר כך אני שואל למה. לא, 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 כי המילה למה, למה אני רוצה להרגיש, מה זה, כאילו יש לנו רוצה להרגיש טוב, תסתכל, זה רוצה להרגיש טוב, וזה מה שהיה לפניו. אתה יודע למה אתה רוצה להרגיש טוב? כי אלוהים גורם לך, בסדר? עכשיו, הלמה הוא מחוץ לה אני רוצה להרגיש טוב, יש אני רוצה להרגיש טוב שזה אירוע, ויש משהו מסביבו שגורם לו לקרות. אתה, אני אומר, עד שאתה מנסה לגלות מה מחוץ לאירוע יוצר את האירוע, תנסה להבין מה זה האירוע. זה כמו לפני שאתה שואל מי יצר את הזמן, תשאל מה זה זמן. לפני שאתה שואל מה אני רוצה, תשאל מה זה אני. זה כאילו X, ואתה שואל, מה אני שואל מה זה X? אז מה השאלה, מה זה להרגיש טוב? לא, אנחנו מדברים על איך לשאול. לפני שאתה שואל למה אני רוצה להרגיש, כאילו, השאלה למה להרגיש טוב, למה אני רוצה להרגיש טוב, או למה אני רוצה להיות בריא, או כל דבר אחר, או למה אני רוצה דווקא בצורה הזאת ולא בצורה אחרת, הדרך לחקור אותה זה לדעת שאתה שואל למה אני, מה זה אני רוצה להרגיש טוב, מה זה אומר? אני רוצה להרגיש טוב. מה זה אני רוצה להרגיש טוב? האם זה... אז השאלה היא מה בעצם מה אתה רוצה? מה זה להרגיש טוב? זה מה אתה רוצה? יכול להיות, יכול להיות. אני רק אומר, זה לא לחפש, לפני שאתה מחפש את הסיבה למה, תנסה להבין מה זה אומר אני רוצה להרגיש טוב. מה הפירוש? אבל מה המטרה של השאלה? מה זה להרגיש טוב? כאילו מה... אתה רוצה להיות מאושר, נכון? דוגמה. בא אליעד, אמר לך, תקשיב, אתה יודע, כדי להיות מאושר, צריך להבין את הרצון של עצמך. הרצון הבסיסי זה להרגיש טוב, תנסה להבין למה. אוקיי, שואל למה. לא, בוא נבין למה. עכשיו, אני אומר לך שלפני שאתה שואל למה, תנסה להבין מה זה אני רוצה להרגיש טוב. אז אני אתן לך דוגמה, בוא נקדם אותך בתהליך. לא, כי אתה אומר, אני רוצה להגיד אותו, אני אומר, מה, אין לי תשובה. אז אני אסביר לך, מה זה אני רוצה להרגיש טוב? מה אני רוצה להגיד טוב? מאוד פשוט, לדוגמה. אני רוצה שהרצון שלי תמיד יתמלא. מה זה אני רוצה להרגיש טוב? אני רוצה, זה כמו שפותרים בכפל או דברים כאלה. מה זה להרגיש טוב? מה זה אני רוצה, למה אני רוצה להרגיש טוב? זה מילה כזה מופשטת, להרגיש טוב. כי אני רוצה שהרצון שלי יתמלא. לדוגמה, כי אני קיים, יש לי רצון, ויש לי רצון שהרצון שלי יתמלא, זה נקרא, אני רוצה להרגיש טוב. כאילו, תנסה לדבר על זה בצורה יותר גלויה, כאילו, תתחיל לפשט את הדברים, לא אני רוצה להרגיש טוב, זה כזה מורפל. כי יש תודעה, בוא עכשיו נפשט את זה. מה זה אני רוצה להרגיש טוב? אתה לא נהיה לשאלה, אתה פשוט מתאר את זה בצורה יותר מובנת. אני לא עניתי על השאלה למה אתה רוצה להרגיש טוב. הוא גרם לך להבין משהו אחר. אגב, שנייה, אני לא עניתי לך על השאלה למה אתה רוצה להרגיש טוב, לא עניתי. מה זה אני רוצה להרגיש טוב? תקשיב, אנחנו שואלים עוד שאלה, ועוד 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 שאלה, עד שבסוף נגיע לשאלה האחרונה, והתשובה שלה תפתור לך את כל השאלות. רגע, קודם כל הבנת מה אמרתי? כן. אתה לא אמור למצוא תשובה, אתה אמור למצוא עוד שאלה. וכדי למצוא את התשובה לשאלה הזאת, אתה אמור למצוא עוד שאלה. אתה אמור להתחיל לצמצם את השאלות עד שתגיע לשאלה אחת, שהתשובה שלה תפתור לך את הכל. הבנת? אוקיי. אז אני רק אומר שאין תשובה, כאילו משהו. זה לא משהו, אין תשובה, זה רק שאלה נוספת. אבל אני הבנתי מה אתה רוצה. לא, ברור, הוא שואל למה הוא רוצה להרגיש טוב. כן. הוא שואל למה אני רוצה להרגיש טוב. אני שאלתי באמת את זה היום, אמרתי, כי אני רוצה למלא את הרצון שלי. זה מה שכאילו הבנתי, אולי זה יותר מסביר את זה. לא, לא, זה לא יותר, זה מסביר את זה. זה הרבה יותר, יש לזה משמעות אחרת. אני יכול לשאול למה אני רוצה למלא את הרצון שלי. נכון. אז אני להגיד, כי אני רוצה, כי זה יגרום לי להרגיש טוב. לא, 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 לא. למה לא? לא, כי המושג להרגיש טוב הוא מילוי הרצון שלך. אל תחליף לי עוד פעם מילה במילה.
זה לא נכון, אני רוצה למלא את הרצון שלי, כי זה, אם אני מלא את הרצון שלי, אם יש מילוי רצון, אני מרגיש טוב. לא. למה לא? אני אסביר לך. תיקח נייר ותכתוב. להרגיש טוב שווה למלא את הרצון שלי. יש רצון, אני צריך שהוא יתמלא. בסיבוב, זה כל הכל. לא, אז אל תחזור על עצמך. אתה כאילו חושב שרק החלפנו מילה במילה, ולהרגיש טוב החלפנו, לא, לא. לא חייב, אסביר לך למה. כי להרגיש טוב, תבין, אתה רוצה להרגיש טוב בסוף, בגלל זה באת, נכון? עכשיו, להרגיש טוב, מה זה להרגיש טוב? למלא את הרצון. מה שאני בעצם רוצה לשלוח אותך, זה שהשאלה המתבקשת הבאה, זה קודם כל, שנייה, למה אני רוצה להרגיש טוב? אל תשאל. תשאל, מה זה להרגיש, מה זה אני רוצה להרגיש טוב? אני רוצה להרגיש טוב, פירושו, אני רוצה שהרצון שלי יתמלא. ואת השאלה הבאה, אני שאלתי, מי אחראי לרצון שלי? מי יוצר אותו? מאיפה הוא מגיע? לא, איך אני יודע שזה השאלה הבאה? כי... מאוד פשוט, כי נשאר לך מאוד פשוט. למה אני רוצה להרגיש טוב, בסדר? מה המילה הכי פחות חשובה במשפט הזה? איזה מילה הכי פחות חשובה? למה טוב? טוב. אולי, בוא נדע. למה אני רוצה, בסדר? סבבה, אתה אומר, בוא, נכון, זה מה שרציתי להוביל. למה אני רוצה, זה קודם ללמה אני רוצה להרגיש טוב. נכון, איזה מילה עוד פחות חשובה? רוצה. לא, נשאר לנו למה אני רוצה. אני יכול להגיד, כאילו, אני זה למה אני. למה אני, זה מה שנשאר. לא, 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 לא. אם נוריד איזה מילה, איפה יהיה יותר משמעות? נגיד, למה אני רוצה להרגיש טוב? זה מה הסיבה שבגללה אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו נוריד את זה מהסיבה, מה אכפת לך מהסיבה? אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו בוא ננסה להבין את זה. עכשיו, מה המשפט, מה התת משפט שמסתתר מאחורה? מאחורי אני רוצה להרגיש טוב, יש אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. מה אמרנו שאני רוצה? לא, אני אומר, קודם הורדתי את הלמה. אחר כך אמרתי את זה להרגיש טוב. כאילו בן אדם שואל למה אני רוצה להרגיש טוב? למה אני בכלל רוצה משהו? מה זה הרצון הזה בכלל? אבל תמיד, כי כשאני חוקר... מה זה אני שרוצה? כשאני חוקר לבד, אני לא רוצה ללכת לפי מה שאמרת, אני רוצה לנסות להבין את זה לבד. אז אוקיי, בוא ננסה להבין, מה אתה מבין? כאילו אני כבר שמעתי את הכיוון הזה, אבל אני אומר, אם אני לבד נגיד, ואני אומר, למה אני רוצה להרגיש טוב? כן. איך אני ממשיך לפה לבד? ואיך אני... מה הלוגיקה? נגיד לא היית אומר אתה לי. שואל מה, איך היית אמור לדעת את זה? נכון. אתה צריך לשאול, אנחנו, יש מחויב המציאות ואפשרי המציאות, כבר שמעת את המושג הזה, נכון? נכון? יש דבר שתלוי בדבר. מה אותו דבר שבלעדיו לא היית רוצה להרגיש טוב? אתה שואל, למה אני רוצה להרגיש טוב? נכון, אני רוצה שהוא יגיד את זה. זאת אומרת שזאת... נכון, מה? אני יודע את זה, אבל... אז אתה אמור לחקור את הבסיס, אתה אמור לחקור קודם כל מה זה רצון. לא בא לי ללכת, כאילו אני מסתובן, לא בא לי ללכת בכיוון שאתה זה כאילו כדי שאני לא... כי אז אני לא בטוח באמת. אז בוא נבדוק אותו, מה האלטרנטיבה? הנה, למה אני רוצה להרגיש טוב? כן. ואז אני בודק כאילו כי אני רוצה למלא את הרצון שלי. כן, עד כאן הבנו. אבל למה אני רוצה למלא את הרצון שלי? נו כן. ואז אמרתי, כי יש מה, כי יש, כאילו הרצון שלי הוא לא באמת... שלי, כאילו מה שגורם לי לרצות. אתה בעצם שאלת למה אני רוצה את הרצון שלי. אוקיי, למה יש לי רצונות? למה יש לי רצונות? אוקיי. נכון, אז, נכון, נו, אז כן הגעת לתת הנקודה. זה מה שהוא אמר, במקום לשאול למה אני רוצה להרגיש טוב, שאל למה אני רוצה. זה מה ששאלת, במקום לשאול למה אני רוצה להרגיש טוב. אני מניח שמשהו כאילו מכריח אותך דווקא לכיוון הזה, ולא... אתה, אנחנו עושים אלימינציה, אנחנו מתחילים לבודד את החלקים, זה כמו יש לנו משפט מורכב. בוא נתחיל לבודד. אז למה... במקום למה אני רוצה להרגיש טוב, בוא ננסה להבין, אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להרגיש, אני רוצה, אני, יש, זמן מקום, אחד. מה אתה? לא, אני מפריע לי שאין תשובה ללמה אני רוצה להרגיש טוב. מפריע לך? רק שמחפים את זה בשאלה. נכון, שתפגוש את אלוהים, תגיש תלונה, אין תשובה. אנחנו לא מחפשים, אתה אומר כן, אבל אני רוצה למצוא תשובה, ואז להמשיך לשאלה הבאה, נו מה. לא, זה לא עובד ככה. אז איך אני יודע? אז אתה רוצה, למה אתה רוצה להרגיש טוב, אני אתן לך תשובה? כי אני אתן לך תשובה, אתה רוצה תשובה? אתה רוצה תשובה? אני אתן לך תשובה. תדע לך שיש אלוהים בשמיים, שהוא מאוד טוב, והוא רוצה שיהיה לך טוב, וכדי שיהיה לך טוב, הוא צריך שיהיה לך רצון. אוקיי. ולכן הוא נתן לך רצון, כדי שכשהרצון שלך יתמלא, אתה תרגיש טוב. ולמה הוא עשה את זה? רגע, חכה, הנה, קיבלת תשובה. לא. כי יש לך עכשיו שאלה נוספת. נכון. נכון? נכון. יפה. אז איך אנחנו מתקדמים? אז הבנת לכן, למה אני לא אומר, למה אני אומר שאין תשובה? הייתי בטוח שיש תשובה, תמיד רגע, תקשיב, יש תשובה. אפשר לתת לך 100 תשובות, רק התשובות הן תשובות קש. כי הן לא באמת עונות לשאלה, תמיד כי יש עליהן עוד תשובה ועוד תשובה ועוד שאלה. אוקיי.
הבנת? לכן אני לא אומר שיש תשובה, כי בעצם התשובה לא עונה על שום דבר. אנחנו צריכים להמשיך, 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 עד שנגיע לנקודה הסופית. אוקיי. מה הבנת? תסביר. הבנתי שאין תשובה, אבל... כי כל שאלה שנשאל, אני לא אשכח. אוקיי. בכל מקרה, הלוגיקה היא פשוטה. לא, הבנתי שכל שאלה שנשאל אין לי תשובה, אז אני אשאל למה זה. אני לא עובד עליך, אני לא אומר לך תקשיב יש תשובה, אבל המתקדמים יש שאלה חדשה. אני כבר חוסך לך, אומר לך תקשיב, אין תשובה, עד שלא תבין את הכל, לא תבין שום דבר. צריך לשאול שאלה אחר. כל תשובה היא לא, תשובה לא באמת יכולה לענות. למה תשובה לא באמת יכולה לענות? כי כל תשובה אנחנו נשאל לשאול, ולמה היא ככה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה. אז לכן אני כבר אומר לך אין תשובה, רק תחליף את השאלה כל פעם, עד שתגיע לשאלה הראשונה. אז כבר אתה לא שואל למה אתה רוצה להרגיש טוב, אתה צריך לשאול כבר את ההמשך, מה זה להרגיש טוב, או מה זה בכלל להרגיש, או מה... או מה זה רוצה, או מה זה אני. לשורש, להבין את השורש, אה? אז נגיד ברצון... נכון, נכון. ברצון להרגיש טוב, יש כבר שלושה שאלות. אה? כבר זה מתפצל. נכון, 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 אני... מה זה טוב? מה זה להרגיש? מה זה אני רוצה? כן, אבל אנחנו עכשיו צריכים להתחיל לפשט. מה המכנה המשותף של כל הדברים? איפשהו בספר כתבתי איך למצוא תשובות לשאלות, על ידי שתנסה לגלות מה ההנחות יסוד שעליהן מבוססת השאלה. מה, רגע, שנייה, אתה קופץ. אתה כבר, אחר כך תשאל, אבל איך הגענו לזה? אני אומר, תלמד את הלוגיקה. כדי למצוא תשובה לשאלה, אנחנו מנסים להבין את ההנחות יסוד של השאלה. מה הם אותם דברים שבלעדיהם לא הייתה שאלה? למה אני רוצה להרגיש טוב? על איזה הנחות יסוד הם מבוססים? שיש אני, שיש רוצה, שיש להרגיש, שיש טוב, שיש רע, ושיש גם סיבה, ואתה שואל למה אני רוצה להרגיש טוב. נכון? אם לא היה סיבה לשום דבר, היית שואל למה אני רוצה להרגיש טוב? לא. אם לא היה אני, אם לא היה רוצה, אם לא היה להרגיש. נכון? אמרו, בוא נבדוק. אז אתה שואל מה זה אני רוצה להרגיש טוב. אז בוא נבדוק על מה זה מבוסס. זה מבוסס על כך שאני קיים, שיש לי רצון, ושאני רוצה למלא אותו. נכון? שיש לי רצון שמשהו יקרה בעצם. אנחנו מנסים ללכת עוד הנחה, מה יש מתחת לזה? בוא ננסה להבין מה זה, מה זה הבסיס הזה, מה זה אני רוצה. אתה עצמך אומר שיש כמה הנחות, איך יודע לאיזה הנחה ללכת? לא משנה, תלך על כל אחת, תבדוק מה נמצא מתחתיהם, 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 תתחיל לגרד. זה לא שאני תלך לה, אוקיי. בוא נלך לך מהם. אתה רוצה, מה שבא לך תלך? אתה רוצה למילה טוב? אתה רוצה למילה להרגיש? מה שאתה רוצה? אה? אוקיי, מה זה טוב? בוא נלך, מה שבא לך? טוב, כשהרצון שלך מתמלא. לא, אנחנו עכשיו אנחנו עכשיו הולכים רק על המילה טוב, מה זה טוב ורע? מהו אותו דבר שבלעדיו לא הייתה שאלה? איזה מילת מפתח בשאלה אם היא לא הייתה קיימת לא היה שום שאלה? אני? המילה אני. נכון, אתה לא אומר למה רוצה להרגיש טוב. מי? מה? אז אפשר ללכת לטוב, כאילו, אין כלום מסביב. סתם, אני רק אומר לך שגם המילה טוב היא סובייקטיבית, היא תלויה בך, לכן תחקור מה זה אני. לא, אני אומר, אם אנחנו מטוב... אם אין כלום חוץ מטוב ורע, אז כאילו, מה יגיד שטוב זה מושג? אז אין לך שאלה, נגמר השאלה כבר. אתה יכול להתחיל לחקור את זה עכשיו, מה זה טוב, מה זה רע, מי החליט שזה טוב, מי החליט שזה רע. אתה יכול לחקור את זה. אבל אני אומר, אתה יכול לחקור עכשיו מי החליט שזה טוב. אז איזה הנחה ללכת? אם לא לטוב. על הדבר שבלעדיו לא הייתה שאלה. מהו אותו בסיס שבלעדיו לא הייתה שאלה? ללכת ישר לעניין. אני רק אגיד לך, גם בשביל הפרוטוקול, בסוף התהליך, הבסיס שעליו מבוססות כל השאלות בעולם זה החשיבה שדבר ויפוכו לא יכול להיות. זה הבסיס שעליו מבוססות כל השאלות. יכול להסביר את זה? כן, שנייה. אני אמרתי, כדי למצוא תשובה לשאלה, תמיד תשאל את עצמך מה הבסיס שעליו מבוססת השאלה. כל השאלות בעולם, מכל הסוגים, בכל הנושאים, בכל העניינים, יש להם בסיס אחד. בן אדם מניח שדבר ויפוכו לא יכול להיות, שלא יכול להיות שזה גם ככה וגם ההפך שלו, ואז הוא עכשיו מתחיל לשאול שאלות. אם בן אדם אומר, רגע, אבל זה דבר ויפוכו זה אחד, זה יכול להיות בכלל אחד. לא יש שאלה, איזה שאלה. אם בן אדם, אני אסביר, אם אתה קם בבוקר, לדוגמה, יש לך שני מסלולים. מסלול אחד שאומר, תקשיב, יש ואין זה שני הפכים. טוב ורע זה שני הפכים. נמצא ולא נמצא שני הפכים. פה ושם שני הפכים. עכשיו אתה מתחיל את כל החיים שלך לשאול שאלות, מה לעשות? את זה או את זה, את זה או את זה, את זה או את זה, כל מיני שאלות, פה, שם, שם, פה, פה, שם, נכון? כן.
זה מה שיוצר את, את הרצון, אתה שואל את עצמך, נכון. אני רוצה את זה ולא את נכון, זה. נכון, כי נכון. אם היה לך את שתיהם באותו בו זמנית, לא היית חווה רצון. נכון, עכשיו, עכשיו. אם כאשר בנם קם בבוקר, מסיבה כזו או אחרת, הוא היה מבין שיש ואין זה דבר אחד, שיש ואין זה דבר אחד, מבין את זה שבאמת, אתה יודע, באמת יש ואין זה בכלל דבר אחד, מבין את זה, אז עכשיו, מה הוא ישאל בעצם? מה תשאל? אין מה לשאול, בשום נושא. לא, אתה מבין את הנקודה. עכשיו, אני כבר נתתי לך את השורש של כל הנחות, של כל השאלות בעולם. לכל השאלות בעולם יש שורש אחד. השורש הוא שבן אדם מניח... איך מבינים שיש ואין זה אחד? השאלה אם זה אחד או לא אחד. עכשיו, רגע, רגע, עכשיו, כן, עכשיו, מה אנחנו עושים? עכשיו, אנחנו בודקים. מהו אותו הדבר שבלעדיו לא הייתה שאלה? אם אני לא הייתי קיים, לא הייתה שאלה. בוא נבדוק, קיים, לא קיים, מה זה אני? לא לבדוק את הרצון קודם. מה, פתח, מה הרצון? קודם כל, אם אתה... אני, נכון, מה זה רצון? בוא נבדוק מה זה רצון. תחושה של אני. אני חווה רצון. תחושה כלשהי שלה היא של אני. זה, אתה אומר עכשיו שזה... מה זה רצון בעיניך? תגדיר רצון. חוויה, רגש. כן, אבל אתה אומר שזה תחושה של אני, אז אתה בעצם אמרת משהו שזה חלק מהאני, כאילו? מה זה אני? מה אמרתי? תשאל, מה זה אני? זה בדיוק מה שאמרתי, לא? האם אני זה ישות גדולה, האם אני זה ישות שמחלקים אותה לחלקים? זה בדיוק מה שאמרתי, צריך לחכות. אתה לא עונה על מה זה רצון. אני לא עונה לך על שום דבר. אני שואל אותך עוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, עד שתבין שזה אחד ולא לך שום שאלה. כאילו, יש כיוון אחר שהייתי, נגיד הייתי אומר מה זה רצון, יש משהו אחר, שאלה אחרת? עוד פעם? כאילו... למה אתה רוצה שאלה אחרת? רגע, לא, לא, לא. למה דווקא אני יושב בבית והולך לפי מסלול, כאילו... של מה זה רצון? קודם כל סקופ. זה חלק של התחושה של אני. אני לא, אז מה זה רצון? האם אתה מבין שרצון בלי אני, אין רצון, האם אתה מבין שמבחינתך, אם אין אני אין רצון? כן. אז גם אנו, תחקור, מה זה אני? בלי האני לא היה רצון, נכון? אז בוא ננסה להבין, מה זה האני? אוקיי. מה אוקיי? לא, אל תגיד לי אוקיי, אתה מבין את זה? או שאתה חפשה להיות פעם? כאילו שואל, אין דרך אחרת? מה? אתה מציע? הוא הכרח המסלול הזה של אני זה חלק, של הרצון זה חלק מהאני? אתה רוצה שנלך לתוך הרצון? לא, אני בלי נדלג על האני. בוא נדלג עליו. לא, יש מסלול. אבל אני אסביר לך, אתה גם יכול לחקור מה זה קיר ולהבין את אותו דבר, בסוף. הבעיה היא שאין לך אינטרס לחקור מה זה קיר, מה אכפת לך מה זה קיר, מה אתה יודע מה זה קיר, זה שם. בוא תחקור מי אתה. מה הבנת? אפשר גם לחקור מה זה קיר, ודרך מה זה קיר אתה גם תגל... אם ממש היית נחוש לגלות מה זה קיר, היית מבין שהכל אחד והלך טוב באותו מידה. אבל מה אכפת לך מה זה קיר? זה לא מטריד אותך מה זה קיר, מטריד אותך למה אתה רוצה ככה, למה אתה רוצה ככה, תחקור פנימה לתוכך. זה גם למה זה רק. דבר נוסף, אם תחקור מה זה קיר, תגיד, רגע, אבל איך אני יכול לדעת מה זה קיר? זה לא אני. או, אז תחקור, מה זה אני? אני צודק או לא צודק, נכון? נכון או לא? אם הייתי אומר לך, טוב, בוא נחקור מה זה רצון, אני אומר, מה אני יודע מה זה רצון? מה, אני רצון? אני לא רצון. אז תחקור, מה זה אני? מה הדבר הכי קרוב אליך? מה, איזה חלק יש פה מציאות ענקית, בסדר? שנייה, יש פה מציאות ענקית, בסדר? אם בן אדם יבין דבר אחד בכל המציאות הזאת, הוא יסתדר. עכשיו, מה הדבר שהכי קל לך להבין אותו בהיגיון? הדבר שהכי קרוב אליך. מה הדבר הכי קרוב אליך? האני שלך. האני, שבן אדם אומר אני, זה הדבר הכי, שהוא הכי מרגיש אותו. אתה אומר אני, אתה מתכוון לתודעה, או שאתה... אתה אמור לדעת, שאתה אומר אני, למה אתה מתכוון? לי. אז אנחנו מדברים על הלי הזה. אז הגענו... אתה צריך להגיד מה זה אני. אתה מרגיש משהו אני, מה זה אני? מה זה מה שאני מרגיש? זה הכל. מי מרגיש, מה מרגיש, איך מרגיש. זה הדבר שאתה יכול למשש אותו יותר טוב מכל דבר אחר. אבל המקום הכי שאתה יכול ללכת ממה זה רצון זה ממה זה אני? תקשיב, יש מציאות, אתה רוצה להבין אותה, הדבר הכי קל להבין במציאות זה מי אתה. כי זה הכי קרב אליך, אתה נוגע בזה, אתה חי את זה, אתה 24 שעות איתו. אבל זו לא השאלה, השאלה היא, כאילו מי זה המסלול היחיד? יש איזה מסלול, כל מסלול הוא טוב. הנה, שאלתי מה זה רצון. גם טוב. רצון זה תחושה של אני. אתה רוצה שנעשה אחרת? רצון זה לא... נעשה אחרת. לא, נעשה אחרת. מצד האמת אפשר להגיד אחרת. מצד האמת אפשר להגיד אחרת, אני מבין. אבל אין פה עניין של אמונה. לא, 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 אתה שואל, אני... אבל העמדה של המסלול... אבל אתה לא מאמין, זה מסלול שאתה רואה אותו. אתה רואה אותו שהוא קיים. זאת אומרת, אתה שואל שאלה, ואז אתה מקבל תשובה, אתה שואל עוד שאלה. אין פה משהו של אמונה. עד שאתה מגיע לרצון, אין פה איזה עניין של אמונה. לא, אבל התשובה של מה זה רצון, חוץ מתחושה של אני, אין איזו תשובה? יש עוד תשובה. מה?
אני אתן לך עוד תשובה. אני זה ישות, רצון זה ישות שנפרדת ממך, וכאשר אתם נפגשים זה נקרא אני רוצה. אני מדבר איתך ברצינות, לא צוחק איתך. כי קודם אמרתי לך שבלי אני אין רצון, נכון? מה ההפך שלו? שיש רצון בלי אני, נכון? ובוא נהפוך את זה עוד יותר. אתה רוצה שנהפוך את זה עוד יותר? אפשר להגיד שאם לא היה רצון לא היה אני. בסדר? נעשה הפוך. אם לא היה רצון לא היה אני. אחד הדרכים של הרצון להתגלות זה דרכך. אז אתה בכלל תלוי בקיומו של הרצון. בסדר? עכשיו אפשר לבדוק שלוש אפשרויות. או לבדוק מה זה אני, או לבדוק מה זה רצון בעיקרון. מה בא לך לבדוק? מה שבא לך? אני בעדך, מה שאתה רוצה, תגיד לי, בוא נבדוק עכשיו מה זה ירח. מה שאתה רוצה. בוא נבדוק מה זה רצון. מה אתה חושב? מה זה רצון? עכשיו תקשיב, תקשיב שנייה. כשאנחנו שואלים מה זה רצון, השאלה מתוך איזה הנחה אנחנו יוצאים. אם אנחנו יוצאים... שנייה, חכה רגע, חכה. כשאנחנו שואלים מה זה רצון, השאלה מתוך איזה הנחת עבודה אנחנו יוצאים. הנחת עבודה ראשונה אומרת שבלי אני אין רצון. וזה מה שרוב האנשים חושבים, שאם לא יהיו קיימים, לא יהיה קיים רצון. בסדר? ואז אנחנו שואלים, ואז אם אנחנו נאמר שבלי אני לא יהיה רצון, צריך לחקור מה זה אני. זה אתה מבין? כי אני הוא לפני הרצון. בפנימיות, עכשיו, אפשרות נוספת שבלי רצון אין אני. אולי בלי רצון אין אני. אם לא היה רצון, לא היית יכול להיות קיים. דוגמה. אז לפי השאלה הזאת, אי אפשר לשאול מה זה אני. חייבים לשאול מה זה רצון. אפשרות נוספת לומר שיכול להיות אני, יכול להיות רצון, הם יכולים להתחבר. בסדר? ואז לפי השאלה הזאת, אתה יכול לשאול מה זה אני או לשאול מה זה רצון. איזה אחת מאפשרות? ועכשיו אתה מאמר. אני לא שואל מה זה אני, מה זה רצון, מה זה קיר? מה שאתה אומר? לא שונה. אוקיי. אלא מה? בכל דבר נגיע ל... בסוף אתה צריך להבין שמשהו קיים, מה זה מה שקיים, זה מקום וזמן, מקום וזמן זה אחד. זה מה ש... אה? מעניין. זה מזל יש לך, שכל מקום שלא תחקור, תגיד אותו דבר. יש לך מעגל סגור, הרווחת. אתה לא יכול ללכת לאיבוד. אוקיי. אני פשוט לא... מה נוח לך? אתה תלך באיזה דרך שאתה רוצה, עד הסוף רק תלך. מה אתה רוצה? לחקור מה אתה רוצה? מקום לזמן. מה אתה רוצה? לאיפה נגיע? בוא תגיע למקום אחר. אז כן, רצון זה משהו שקיים. לא הייתי חושב על זה אם לא היית אומר את זה. היית חושב על זה אם היית מתעמק בזה. מקום וזמן? אם היית מתעמק בזה. לא היה מקום, על זמן בחיים לא... שזמן זה חלק... אם היית מספיק חופר, היית מגיע לזה. איך הגעתי לזה? כי חפרתי. איך הגעתי לזה? כי יש מקום. לא משנה, גם אם תחקור מה זה מקום, גם תגיע. רק מקום, תחקור מה זה מקום, גם תגיע. מה אוקיי? אז מקום שונה מעני? אז תלוי. מה אתה חושב? יכול להיות ש... אתה יכול להגיד שכן, יכול להגיד שלא. כן. אבל אתה לא יכול להגיד שבלי אני... גם פה אפשר לעשות שלושה מצבים. אפשר להגיד... גם פה אפשר לעשות שלוש אפשרות. אפשר להגיד שאם לא הייתי קיים, לא היה יכול להיות מקום וזמן. איך אפשר להגיד את זה? אני יודע, כי... לא, השאלה היא זה איפה אתה קיים, בלי מקום וזמן. מקום וזמן? לא, זה לא כל כך נכון, כי לא כל המקום בתוכך. אני חשבתי על זה המון חישובים. אמרתי, אני בתוך המקום בזמן, המקום בזמן בתוכי. נכון? יש כאלה שחושבים שכל העולם בתוכם. אבל זה, לא כל העולם בתוכך. כל העולם כולו בתוכך, הוא לא יכול להיות בתוכך. כי אתה המחשבה שלך התקנה. אבל תגיד לך אפשרות שהמקום והזמן לא יכולים להיות בלעדיך. הם יכולים להיות בלעדיך, למה לא? לא, אתה אמרת שאפשר לחור שלוש כיוונים. נכון, על הרצון אמרת. רצון בלי אני בלי רצון, ושניהם ביחד. אוקיי. אפשר לחור באמת שהרצון יכול להיות בלי אני. למה לא? אולי רצון זה ישות בפני עצמה. יכול להיות... כיסא, ויכול להיות על יד, ויכול להיות על יד, שיושב על כיסא. אז אותו דבר אני יכול להגיד על מקום וזמן. בוא נבדוק. בוא נבדוק אם זה נכון או לא. האם אתה יכול להיות קיים בלי שום מקום או בלי שום זמן? לא. אז אתה לא יכול להגיד. מה לעשות? אבל למה הרצון כן? יכול להיות בלי אני. הרצון זה... למה הרצון יכול להיות בלי אני? אתה יכול להסביר מה זה, זאת אומרת, איך הגעת למקום והזמן? אנחנו מחפשים... אתם הלכתם יותר מדי רחוק. בסדר. סטינו קצת. אה? סטינו קצת. למה סטינו? חפרנו. כן, אבל לא חפרתם. כאילו, דילגתם לזה למקום מסוים אחר. הנושא פשוט, הנושא פשוט. בסופו של תהליך, אדם אומר, מה זה רצון, מה זה אני, מה זה מחשבה, מה זה... מה זה אומר? מה שאני בטוח יודע על זה, שזה משהו שקיים. אני. זה מה שאומר? אה? זה
הדבר, מה הדבר הבסיסי, מה המכנה המשותף הנמוך ביותר של כל הדברים בעולם? מהו הדבר הבסיסי ביותר של כל הדברים בעולם? שהם קיימים, נכון? כן. מה הדבר הכי בסיסי שאתה יכול לומר על עצמך? שאתה קיים. כן. שמשהו קיים. לא יודע אם זה אני, אולי זה לא אני, אולי זה השתקפות שלי, אולי אני חושב שאני קיים, אולי... אבל משהו קיים. נכון? רגע, אבל... כן. אני חושב בצורה משולדת שאני אדע... אנחנו הולכים בצורה משולדת. אז אמרת ששנחת לסעוד במה זה אני, במה זה בן זה רצון. אוקיי. אמרת ששנחת לסעוד במה זה רצון, אז... כשאתה שואל מה אני רוצה, למה אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי. השאלה הזאת מבוססת על אני רוצה להרגיש טוב. אתה יכול להמשיך את התהליך? כן, ועכשיו, אני רוצה להרגיש טוב, מבוסס על אני רוצה להרגיש משהו. כן. אני רוצה להרגיש משהו, מבוסס על אני רוצה משהו. יכול להיות אני רוצה להרגיש רע או טוב, נכון? כאילו בוא נעשה צמצום. כן. מה מחויב ומה אפשרי? אני רוצה להרגיש טוב. טוב זה אפשרי, כי יכול להיות אני רוצה להרגיש רע. האם זה מחויב שאני ארגיש, שאני ארצה להרגיש טוב? אני יכול לרצה להרגיש טוב, יכול לרצה להרגיש רע. עכשיו בוא נלך. אני רוצה להרגיש טוב או רע, נכון? עכשיו, במקום אני רוצה להרגיש, יכול להיות אני רוצה לאכול, אני רוצה לישון, אני רוצה זה, אני רוצה להרגיש. עכשיו, המילה להרגיש היא גם כן לא מחויבת, כי אתה יכול לרצות להרגיש, ואתה יכול לרצות לא להרגיש. לא יודע מה, יכול לרצות הרבה רצונות. נכון? להרגיש זה אחד מהסקלות. יש להרגיש, לחשוב, להיות. אז אם אני הולך בתהליך הזה שאתה מנותן, אז אתה אומר, אני רוצה. מה נשאר לנו? אני רוצה. כן, מה רצית לישון? אז כאילו אני עכשיו סומך עליך בעצם שזה התהליך. בפורמלי, אם תסמוך עליי, לא יקרה לך שום דבר. כאילו, לא שאתה צריך, אתה לא חייב לסמוך. אבל אם תסמוך עליי, אתה תבדוק בסך הכל. תבדוק עד הסוף, ותראה, חסכו לך את המאמץ. אתה זכותך להגיד, בא לי להתאמץ. תתאמץ. אבל אני, תבדוק, תן לעצמך את הצ'אנס, תבדוק עד הסוף, תראה למה תגלה. לא, כי אני לא מרגיש, סבבה. לא, כי? כי אני לא יכול כאילו לדעת שבאמת זה יוביל אותי למשהו. אז מה, תציע דרך אחרת. לא, אני סבבה, אז אין לי בעיה לסמוך עליך, אבל בן אדם, אני אגיע למקום, כאילו. לדעת ש? שאני אגיע למקום הזה שבוא לך. בסוף, בסוף, בסוף אתה צריך להבין משהו אחד במציאות הזאת באמת. אז בוא נחבוד אחד. אוקיי, אז אני רוצה להרגיש טוב, למה אני רוצה משהו? אני יכול לרצות להרגיש משהו, אני יכול לרצות סתם רצון. למה אני רוצה להרגיש משהו? ואחרי למה אני רוצה להרגיש משהו, למה אני בכלל רוצה משהו? נכון? למה אני בכלל רוצה משהו? אז אתה אומר, טוב, אז מה זה אני רוצה עכשיו? למה אני רוצה? אז יש לנו, אני רוצה, שתיים, אני רוצה, שני דברים. עכשיו, איפה אתה רוצה לחקור? לתוך האני או לתוך הרוצה? זאת אומרת, למה אני? הכי קרוב אליך. כאילו, מה זה אני? נכון? אז מה זה אני? נכון או לא נכון? הגיוני לך, זה דבר הגיוני. אתה יכול לחקור לכיוון אחר, זה לא משנה, זה לא משנה. אנחנו רק לוקחים, כי אני מסביר לך גם מה השיקולים. הדרייב שלך לחקור הוא האני. הדבר הכי קל לך לחקור זה את האני. נקודת החיבור הכי קרובה שלך עם המציאות זה האני שלך. נכון? הדבר הכי בסיסי שלך זה האני שלך. הדבר שאף פעם לא לימדו אותך שקיים זה האני שלך. יש לזה הרבה מאוד יתרונות. הדבר שתמיד קיים, גם אם אתה רוצה, גם דוגמה, יש אני רוצה, אני חושב, אני שומע, אני ישן. אבל האני תמיד נשאר. נכון? יכול להיות אני רוצה, אני זה, ויש אני. אבל האני תמיד קיים. אין לך שום דבר בלי אני. אם אין אני, אין שום עניין בכלל, נכון? אז מה אנחנו חוקרים? עכשיו מה זה אני? אתה הבנת את הרצף? כן, יפה. אז מה זה אני? מה הבנו? מה, לאיזה שאלה הגענו? מה זה אני? כן, לא, יפה. למה אנחנו שואלים את זה בעצם? למה זה שאלת המפתח? כי שאלנו למה, כי הבנו שבסופו של דבר התהליך הוא, בסוף אנחנו מגיעים לזה שאני רוצה להרגיש טוב. נכון. טוב זה מחויב, זה לא מחויב. אפשרי המציאות, אני קורא. אפשרי המציאות. זאת אומרת שזה אפשר להגיד אני רוצה להרגיש טוב, אפשר להגיד אני רוצה להרגיש רע. ואז יש את להרגיש. אני רוצה להרגיש, אני רוצה משהו אחר. כן. ואז יש את אני רוצה. אני רוצה. אוקיי. אתה יכול לחקור מה זה רצון או מה זה אני. ומה אנחנו חוקרים בעצם? מה זה אני? נכון. למה?
כי אני זה הדבר הכי יציב אצלך, הכי שאתה בטוח בו, הדבר שאתה הכי בטוח שקיים זה אני. אולי אין דבר כזה רצון, אולי זה תעתוע, אולי זה משהו. עזוב, בוא נתעסק באני, אני קיים, כן, בוא נבין מה זה. כי אני רוצה. אתה לא חוקר מה זה, מה קורה לסינים, אתה חוקר מה קורה לך. מה אכפת לך מה זה רצון? זה לא היה שאלה בכלל. כן, אתה לא, אל תחקור דברים שלא קשורים אליך, שאתה חוקר רוצה, מה זה רצון, מה אכפת לך מה זה רצון? מה זה נותן לך? תחקור מי אתה קודם. אם אתה לא יודע מי אתה, איך אתה יודע מי השכן שלך? נניח שאתה והרצון שכנים, אם עוד לא חקרת מי אתה, איך תבין מי זה הרצון שלך? את עצמך אתה לא מכיר, תכיר את הרצון. אה? אז זיכוי שם מה זה הרצון שלך, תבין קודם מה זה אתה. הגיוני, זה לא הגיוני. לא, לא, כי הוא מקביל אליך, נגיד שהוא מקביל אליך. כן, אוקיי, אז מה זה אני? מה אתם חושבים? תבין, אני לא יכול לבוא בזכות עצמי, כי יש לי דברים בראש כזה שאומרים... אתה יכול ללכת ליער, שב עם עצמך, בסוף גם תגיע לזה. אני רק חוסך לך זמן, אמרתי לך. זה כמו שמישהו, אומרים לו, הוא רעב, אומרים לו, הנה אוכל לאכול. הוא אומר, לא, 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 אני לא רוצה לאכול, אני רוצה לחפש. תחפש, אוכל. אני אומר שזה פה על השולחן. אתה אומר, לא, לא, אני לא רוצה שתגיד לי לשולחן. אני רוצה לחפש בחדר, להיות רעב שנה, ואז לגלות שזה שולחן. אתה אומר דברים, ואז בארצות אחרות אתה אומר שזה לא נכון, ואז אתה אומר שזה... שמה לא נכון? מה אמרתי שלא? אני פעם אמרת שהם מקום הזמן לא מחויבים, ואז אמרת שהם כן מחויבים, ואז אמרת, אין מחויב מציאות, ואמרת שאין לא מחויב מציאות. כשנגיע לנושא, אתה לא אמור להאמין לי. עד כאן הבנת? עד כאן יש לך סתירה כלשהי? לא, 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 זה חשוב. עד כאן יש לך סתירה כלשהי? בתהליך הזה להבין מי זה אני? לא, הכל הגיוני. יפה, אז עד כאן הסתדרנו, בסדר? עכשיו נתקדם קדימה, מה אכפת לך? תאמין לי עד לחלק. אז מה זה אני? אני זה משהו קיים, אני מסכים איתך. כן, מה זה אני? מה אתה חושב? מה זה? מה זה? זה מישהו שקם? מה, מה זה? זה משהו. משהו. מה זה אומר? כשאתה אומר משהו, יש הבדל בינך לבין שולחן, שאתה אומר אני, שולחן, קיר, תפוח. זה טוב, זאת השאלה. אה? אותה שאלה, בטחס. אז אין בעצם הבדל. נכון? יפה. אוקיי, אז מה אנחנו חוקרים? איך אנחנו מתקדמים? אנחנו צריכים להגיע לשאלה אחרת בעצם. אני זה חלק ממשהו. ממה עשוי אני? זאת אומרת, אני, מה זה אני? למה אתה הולך לשם? אני זה חלק ממשהו. כי אני מנסה להבין, כי אתה עכשיו תתחיל לשאול אותי למה אני קיים. מה אני, נכון? שאלות כאלה. אני אומר, בוא ננסה להבין מה זה אני, ומה זה עשוי. אז הנה, אני שואל מה זה אני, למה אני הולך לחלק ממשהו? זה לא חלק משום דבר, אני מנסה להבין מה זה אני. נגיד מיץ תפוזים זה תפוזים זכותים. תפוז זה משהו שגדל על העץ, אפשר לראות אותו, זה לא יודע, זה אטומים מסוימים בצורה מסוימת, בסדר? לא, אנחנו מתמקדים בתפוז. אז בוא נדבר עכשיו על אני, מה זה אני בעצם? מה זה אני? אני זה משהו שקיים. אתה קם בבוקר, אתה אומר אני ואני, לעצמך אתה אומר אני רוצה, אני חושב, אני... אבל מה זה אני? חוץ מללכת לדרך שאני כבר מכיר ממך, אני לא יודע איך ללכת. בוא תחשוב, מה זה? תחשוב, תן השערות. אני זה סוג של מחשבה. בסדר? אני זה סוג של רצון. אני זה חלום של מישהו אחר. אני, תקשיב, אני עד שהבנתי את זה, שזה מקום וזמן, לקח לי המון זמן, היו לי מלא ספקולציות. אולי אני, זה מישהו שחולם אותי עכשיו, ואני בכלל ישות בתוך החלום שלו, דוגמה, נכון? אז אולי, למה, אולי נחקור את הכיוון הזה. אולי אני, זה חלק מחלום של מישהו אחר, לדוגמה. אז אולי נחקור את האפשרות הזאת, למה אני לא חוקר אותה? אולי, כי היא לא אומרת כלום. כי אם אני, זה חלק מחלום של מישהו אחר, אז מי זה זה שחולם? כשאני שואל מה זה אני, זה לא דווקא מה זה אני, זה מה זה התודעה שאומרת אני. כי אם אני חלק מחלום של מישהו אחר, אז מה זה התודעה של זה שאומר את החולם את החלום? אוקיי, אז יש לנו, אז מה אתה חושב? כשאתה אומר אני, מה לדעתך זה אני? מה אתה מכיר? איזה תיאוריות? מה אתה יודע על עצמך, איך שאומרים? ספר על עצמך, אתה אומר אני. שולט בי. אני זה משהו ששולט בי? מה שולט באני? בי, שולט בי. ומי זה בי? אני זה משהו ששולט בי, אבל מי זה בי? אבל זה הבסיס. אם לא תבין את זה, איך תבין מה קורה איתך בכלל? אז מה זה אני? אולי אתה זה... מה זה אני? כן, מה זה אני? אני
זה חלק ממשהו, ממקום. אני, האם אני זה כל המציאות כולה? אולי אני זה המציאות. נכון, יש שנגיד הבודהיסטים אומרים, העולם זה השתקפות של התודעה שלך. משהו כזה. אולי אני זה בכלל העולם. אני שואל מה כאילו גורם לאני להיות קיים. בוא נחשוב, מה אנחנו יודעים? מה זה אני? אמרת שצריך לשאול שאלות. להתקדם בשאלות יותר ממוקדות. נכון? נכון, ופה אנחנו לא לענות תשובות, לענות שאלות ממוקדות. נכון. איך ממה זה אני? אני עולה, אני מביא שאלה חדשה. מה זה אני? אני זה משהו. מה זה משהו? אוקיי, מה זה משהו? מה זה משהו? משהו, במה תלוי קיומו של משהו? קיומו של הרצון, קיומו של רוצה להרגיש טוב, תלוי ברוצה להרגיש. קיומו של רוצה להרגיש, תלוי באני רוצה. קיומו של אני רוצה, תלוי בקיומו של אני. נכון? קיומו של אני רוצה, תלוי בקיומו של אני. וקיומו של אני, תלוי בקיומו של מציאות, או בקיומו של משהו. וקיומו של משהו, מה תלוי? מה צריך כדי שיהיה משהו? מקום וזמן. מה תלוי? מה? כאילו איך שואלים? אני לא מבין. אני הייתי לך, במה תלוי קיומו? הוא, מה יש מתחתיו כאילו? לשאול במה תלוי. מה זה? תשאל מה זה? מה זה אני? נגיד, מה זה אני רוצה? זה משהו של אני. כאילו תנסה להיכנס פנימה, לתוך האני. תנסה לקלף אותו. אני, דוגמה, נגיד, אתה יכול להגיד, נגיד, שולחן עץ, כיסא עץ, תנור עץ, בסדר? אתה יכול להגיד עץ. אתה יכול להגיד שולחן, כיסא, ואתה יכול להגיד אני. אני זה צורה של משהו. יש דבר שנקרא חומר וצורה. כאילו מה, אני זה ביטוי שזה צורה של משהו אחר. אז כאילו יש קיר, שולחן, זה, ויש גם אני. נכון? יש מציאות ויש אני. אבל אם אני קיים, מה עוד קיים? מה אנחנו יודעים? אם אני קיים... מקום. זה אומר שקיים אני, זה אומר שקיים מציאות, כי אם קיים אני, אז קיים גם לא אני. כשאתה אומר שאני, כשבן אדם אומר אני קיים, אתה חושב שהוא אומר קיים משהו שהוא לא אני גם כן. נכון או לא נכון? כשבן אדם אומר אני קיים, הוא גם אומר קיים משהו שהוא לא אני. כן. כי אם קיים רק אני, אז אין דבר כזה אני. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון אני ולא אני. אז קיים אני, קיים לא אני, וקיים גם איזה משהו שהם בתוכו, כאילו, יש איזה קשר כלשהו ביניהם, אקראי, כאילו, נכון? אם קיים אני וקיים לא אני, אז אנחנו חלקים, אנחנו לא השלם, אנחנו חלקים של משהו. מה זה אני? וכבר מפה הגענו לסוף, כבר מפה הגענו לסוף. אם אתה מבין שקיים אני, ואתה מבין שקיים לא אני, ואתה מבין שהאני... מה זה הלא אני? כל מה שלא אתה. זאת אומרת אני, אתה מתכוון למשהו? הוא לא אני. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למשהו? הוא לא אני. לא, תלוי בך. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון... כן, הוא לא אתה. הוא לא אני, נכון? אחרת לא היית שואל. אז שאני כאילו אומר אני... כל דבר שאתה יכול לה... כן. אתה בעצם אומר לא אני. יש כל השאר זה לא אני. אני קיים, אז יש גם כמובן משהו שלא אני קיים. הוא לא אני. שקיים שהוא לא אני. כן, הוא לא אני. כל דבר אחר. עכשיו יש, אז אם זה אומר שגם יש את אני ויש את הלא אני, זה אומר שזה חבילה. יש איזשהו משהו שאנחנו קיימים בפנים. גם האני וגם הלא אני. גם הלא אני זה משהו. נכון, כי האני עשוי ממשהו והלא אני עשוי ממשהו. והאני והלא אני, מה הם עשויים? מדבר שבו אין אני ולא אני. שזה נקרא אחד. ראית איך הגענו לאחד בלי מקום? רגע. ראית איך הגענו לאחד בלי מקום וזמן? לא. אז אני אסביר לך בלוגיקה פשוט. אם יש אני ולא אני, אז ממה עשוי אני? ממה עשוי הלא אני? ממשהו שהוא לפני הגדרת האני והלא אני. זאת אומרת שהאני והלא אני, המהות שלהם אין בה אני ולא אני. זאת אומרת שמצד האמת, אני והוא זה אחד. אוקיי. ומה זה אני? אם אתה מבין שאתה והוא, אז אתה אומר אחרי שהבנו שזה אחד. אני רוצה להגיע, מה תהליך? מה זה אני? אני זה... ישר, כן. כי אני יכול להגיד לך, סבא, אני זה חלק ממקום וזמן. אתה יכול יותר... לא, עזוב אותי ממקום וזמן. אז מה? עזוב מקום וזמן כרגע. מקום וזמן זה הגדרה. אתה יכול לפרט את זה? אנחנו נפרט, כן. מה? מה לפרט? דבר. את התהליך הזה. אתה אומר, אתה קיצרת את זה, וזה נשמע יותר מדי מקוצר. זאת אומרת, אתה אומר, אני... מה זה אני? ממה אני קיים? תראה, יש מלא ספקולציות. אוקיי? לא, כזה. יש מלא ספקולציות לגבי מה זה אני.
לגבי, יש כאלה שאומרים שהאני זה העולם שחושב על עצמו, לדוגמה. שזה השתקפו, שהעולם הוא השתקפות של עצמך, שאתה זה אלוהים. כל מיני תיאוריות יש בעניין. אבל מה שאני אומר זה משהו פשוט. יש אני, אם היה רק אני, האם היה אני? למה לא? אתה בטוח בזה שאתה מאמין לי? אני מאמין לך, ואני יכול להסביר. אם כל החוויה שלך, אם לא יכולת לחוות את משהו לא אתה, האם היית חווה את עצמך? לא, כי אין דבר כזה לחוות את עצמי, כי אין לא עצמי. מה? כן, זאת אומרת שאם לא היית חווה משהו שהוא לא אתה, לא היית יכול לחוות גם את עצמך. אם האדם לא היה מסוגל לחוות זה לא אני, אז הוא לא היה יכול לחוות זה אני. אם כשהיית מסתכל לכל מקום היית חווה אותו דבר, אז מה זה אני, מה זה לא אני? אין הבדל, נכון? עכשיו, העניין הוא, אז הבנו, זאת אומרת שכאשר אתה אומר אני, פירושו שיש לך בתודעה שיש אני ולא אני. יפה, עכשיו השאלה היא, זה מה זה הדבר הזה? מה זה אני ומה זה לא אני? יש אני, יש לא אני, מה זה? אז מה אנחנו מבינים? בוא רגע נלך כמו טיפשים. אני חייב להיות ממשהו, אני. משהו. אני חייב להיות ממשהו גם. משהו מסוים, וגם לא אני חייב להיות ממשהו מסוים. האם אתה מסכים איתי שמבחינת המציאות, אני ולא אני, זה נמצא על אותו רמה? על אותה רמה? זה אותה רמה. כאילו ברמת עומק של המציאות, אני לא אני, זה אותו רובד, זה לא שיש... אותה הבנה? לא, לא, נגיד, יש נגיד, אותה, לא, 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 מבחינת המציאות בסקאלה, יש כאילו מציאות, נגיד לא יכול להיות לא אני בלי אני, לא יכול להיות אני בלי לא אני. אתה לא יכול שיהיה לך חוות אני בלי שבו זמנית תהיה חוות לא אני, אתה לא יכול חוות לא אני בלי חוות אני, נכון? זאת אומרת שחייב להיות אני ולא אני, כאילו באותו רגע או באותו זה, כדי שיוכל להיות שתי ישויות. נכון, אז כאילו אתה הולך לזמן עכשיו? לא, עזוב אותי עכשיו מהזמן. אז עכשיו בפשיטות, בלוגיקה, אז בפשיטות, לא, זה לא באותו רגע, כי יש אני ולא אני, בשני רגעים שונים דרך אגב. למה? שני רגעים שונים. כי אם ברגע אחד היית חווה אני ולא אני, לא היית חווה שום דבר. עכשיו אין לא אני? אני ולא אני. אני, לא אני. אני, לא אני. אוקיי? כמה רגעים זה? 1, 2. 1, 2. 1, 2. אי אפשר לחוות את זה באותו רגע. אם הייתי באותו רגע חווה על משהו שהוא גם אני. אם באותו רגע הייתי חווה על משהו שהוא גם אני וגם לא אני, לא הייתי חווה לא את עצמי ולא לא את עצמי. אבל כן תענים באותו רגע. נכון. אבל אתה לא חווה אותם באותו רגע. זה מה שאני אומר, אתה לא חווה אותם, אבל קיימים באותו רגע. נכון. אז אני לא חווה אותם באותו רגע, אבל במציאות הם קיימים באותו רגע. זה ההפרדה שאני לא חווה אותם. אתה מבחינתך בכל רגע חווה רגע אחר. אתה לא בו זמנית חווה שני רגעים. נכון. למרות שאתה חווה אותם דרך הזיכרון שלך, אז זה עניין אחר. בפשיטות, יש אני, יש לא אני. זה אומר שזה חלק מדבר אחר שבו אין אני ולא אני. זה הכל. למה זה מסובך כל כך? יש כיסא, יש שולחן, זאת אומרת ששניהם עשויים ממשהו אחד. נכון? זאת אומרת לא, הכיסא עשוי מברזל והשולחן עשוי מעץ, דוגמה. אין בעיה, אז בוא ניקח את כל העץ, את כל הברזל. עשוי מאטומים, עשוי פה. איך ההבנה הזאת משפיעה? אם כשאתה הולך ברחוב. רגע, רגע, רגע. איך ההבנה הזאת משפיעה אצלי בראש על זה שאני מצליח להבין למה אני רוצה להרגיש טוב? בסדר, אני מבין, אני לא אני. אנחנו נעשה כמה דקות הפסקה ונסביר מה אנחנו צריכים לענות, איך ההבנה הזאת... איך ההבנה של השורש של הרצון משנה לי תפיסת הרצון, זאת אומרת, עדיין אני רוצה להרגיש טוב ואני לא מרגיש טוב. אתה תקבל תשובה לשאלה הזאת. רגע, אבל אנחנו נעלה על מה זה אני? אנחנו נעלה על מה שאני רוצה שנעלה. כמה דקות והמשכנו. תודה. כן, אז מה רצית להגיד? הוא אמר לי פעם משהו שכאילו קשה באימונים ואז קל בקרב. זאת אומרת שכאילו אם אתה מתחיל לשאול את עצמך שאלות ובהתחלה זה באמת קשה. זאת אומרת, אתה שואל את עצמך שאלות של למה אני רוצה את זה ומה אני רוצה ולמה אני רוצה את מה שאני רוצה וזה. אז נכון, זה כאילו לקום כל יום ובאמת לשאול שאלות. אבל ברגע שאתה קם ואתה כל יום שואל את עצמך שאלות, אחר כך זה כבר הופך להיות בתוכך.
כמו שיש לך ערוץ תקשורת פתוח, כמו נגיד חיפושי נפט, בהתחלה צריך לחפור, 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 ואין נפט. אתה חופר, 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 ואין נפט, אבל אחר כך שיש נפט, אתה מכניס ומוציא נפט. עד שאתה מתרגל לזה. ואז זה קשור, אני לא מבין איך... זה קשור למה ששאלת בהפסקה. כל מה שאני אשאל אותך, אז נגיע לשאלות. הוא מנסה להגיד שאתה נסה להיות תכליתי. אני אף פעם לא מתווכח בעיקרון, אני יודע את התשובה, אני לא מתווכח, אני רק יכול לתת לו עוד כיוון חשיבה. מה זאת אומרת? בוא תשאל. שתגיד לי, איך אתה מביא למישהו משהו? איך אני מנסה לשכנע מישהו? נגיד, אני דיברתי עם מישהו ורציתי להגיד לו שמה שהוא עושה זה... גרוע. אז מה, אני אגיד לך, תתחיל לשאול, מה זה אני, מה זה רוצון? הבנתי, אתה שואל. רגע, יש לי שאלה, אתה רואה משהו שלא מוצא חן בעיניך? למשל. לא, אני אבין, אני אסביר לך מה הוא שאל. הוא מנסה ללמוד מה הלוגיקה, לא, הוא שואל שאלה אחרת, הוא שואל מה הלוגיקה שדרכה אפשר לשכנע מישהו במשהו. תודה. נכון, במה שרציתי לשאול, אז אני אסביר לך. לא שאלתי כאילו... עזוב, הבנו, בוא נתקדם. אתה התכוונת להגיד, הוא התכוון לשאול איך להעביר מסרים לאחרים. עכשיו אתה רואה מישהו, אתה רוצה לשכנע אותו, איך לשכנע אותו? זה בעצם מה שהוא שואל, בפשיטות, נכון? כן. הבנת מה הוא שואל? כן, אתה תחשול, למה... עזוב, אני אתן לך את התשובה, אז אני אתן לך את התשובה. התשובה פשוטה. כשאתה שואל אותי שאלה, מה אמרתי לך? צריך לחקור על מה איזה הנחת יסוד זה מבוסס, ולחקור את ההנחת יסוד, נכון? למה אני רוצה להרגיש טוב? בוא נבין מה זה אני, נכון? למה? כי אנחנו חוקרים את הבסיס של השאלה, נכון? אותו דבר פה, בן אדם עכשיו חושב בצורה עקומה. Okay. אתה צריך לשאול, על מה הוא מבסס את המחשבה שלו? אף פעם אל תלך איתו ראש בראש, זה לא מועיל. הוא מחא אלף, אתה אומר לו בית, זה לא עוזר. Okay. אתה צריך לשאול, רגע, על מה הוא מניח שבגלל זה הוא חושב את זה? כמו שאתה שואל את עצמך. ואז, בצורה סמויה, אתה שואל, רגע, ולמה הוא מבין את זה? כי ככה וככה, ולמה מוביל את זה? כי ככה וככה, ואז אתה מסיף לו מידע שמשנה לו את ההנחת יסוד. רגע, אתה שואל אותו שאלות? לא דווקא. אני יכול לשאול אותך עכשיו, תחקור וכנס לאתר של אליאן. ידידי, יש לוגיקה, בוא תבין את הלוגיקה. אני אתן לך דוגמה, בוא נחשוב דוגמה. נגיד ילד. ילד אומר לאבא שלו, אני רוצה משהו מסוים, והוא לא יכול לתת לו. בסדר? לא יודע מה, סתם דוגמה. עכשיו, איך הוא... ואבא חושב שהוא לא צריך את זה בכלל. אוקיי. או שזה יפגע בילד. אז עכשיו האבא שואל דוגמה, נגיד ילד נגיד רוצה לעשות קעקוע, קעקוע על הפנים. עכשיו האבא אומר, זה לא, הוא לא צריך לעשות קעקוע על הפנים. עכשיו אם הוא יגיד לילד אל תעשה קעקוע על הפנים, הוא יתחילו לריב, יגיד לו כן, יגיד לו לא. אז מה ההיגיון, מה עושה האבא? אומר רגע, למה הוא רוצה לעשות קעקוע על הפנים? כי הוא רוצה להיות ייחודי, לדוגמה. עכשיו, הוא באמת ייחודי או לא ייחודי? וואלה, הבן שלי יכול להיות ייחודי בדברים אחרים, אז מה הוא עושה? הוא אומר לו, תקשיב, אתה יודע, בוא תהיה ייחודי, יש לך איזה משהו, בלי קשר לקקוע בכלל. אתה יודע, יש לך איזה משהו, בוא תפתח אותו. ואז מה קורה? עכשיו, הילד מתחיל להיות ייחודי באיזה דבר, ואז הם מעלים לו את הרצון. ואז אם יום אחד הוא אומר לאבא שלו, תגיד לי, מה אתה אומר, אני אעשה קקוע? הוא אומר לו, תקשיב, אתה לא צריך. מכירים אותך כבר בתור זמר, למה אתה צריך קקוע? הבנת? שמע, אין לו טוב. לא משנה, מה נשמע לא טוב, אני מסביר לך את הלוגיקה. הלוגיקה זה נגיד לדוגמה, נגיד לקוח, נגיד רוצה ממך משהו, ואתה לא רוצה את זה. אז אתה במקום להגיד לו כן, לא, במקום להיכנס איתו לאימות, אתה אומר, רגע, למה הוא רוצה את זה? כי קרה וככה, כמו מה שסיפרת בהפסקה. הם רצו שהתמונה תהיה ככה. אתה במקום להתחיל לריב איתו, אתה אומר, תקשיב, מפה משם, ואז הוא מרגיש טוב, אז עקפת את זה. כאילו אתה נותן לו רצון אחר בעצם? לא, נתת לו את מה שהוא באמת רוצה. שזה להרגיש טוב. לדוגמה, במקרה שלו. במשהו אחר פשוט. נגיד מישהי רוצה משהו, ואתה חושב שהיא לא צריכה את זה, או שזה לא צריך. אתה אומר, רגע, מה היא באמת רוצה? אוקיי, אז במקום להביא לה את הבננה שהיא רצתה, מביא לה משהו אחר. היא רוצה בננה, סבבה? בואו נפסתם, אני אקח את זה לצורך טובה. במקום להגיד לה, שמי, אין לי בננה, אתה מביא לה תפוז, במקום לה להרגיש טוב דרך התפוז. בדיוק. זה נקרא, קוראים לזה זיהוי צורכי הלקוח. מה אנחנו עושים אצלך לדוגמה אותו תהליך? אנחנו אומרים, מה הוא רוצה? הוא רוצה להיות מאושר. עכשיו, איך אנחנו... עכשיו, הוא לא יכול להיות מאושר, כי המציאות הזאת היא אכזרית, כל הזמן דברים משתנים. אנחנו נעשה דרך עוקפת. נגרום לו להבין שהכל אחד, ואז תמיד יהיה אותו. פנת אותו מהלך. זה תמיד אותו לוגיקה. עכשיו, זה השאלה ששאלתי אותך מקודם. נכון, אנחנו נותן לך תשובה. מה הייתה השאלה? איך ההבנה הזאת משנה את החוויה? איך ההבנה שהכל אחד משנה את החוויה? עכשיו אני נגיד מנסה להסביר לך משהו, אוקיי? דוגמה, אני מנסה להסביר, עכשיו נגיד שאתה לא מבין.
מה זה אמור לגרום לי? לכעוס, בטוחי. אני רוצה, למה זה אמור לגרום לי לכעוס? כי אני רוצה שתבין, אם אתה לא מבין, אם אני מסביר לך, זה אומר שאני רוצה שתבין, אם אתה לא מבין, זה נגד רצוני. נכון? כאילו אני המציאות והרצונות שלך לא מתחברים אליי. בדיוק. זאת אומרת, אם עכשיו אתה לא מבין את מה שאני אומר, אני אמור לכעוס. עכשיו, למה אני לא כועס? כי אני יודע שמצד האמת זה אחד. אני אסביר לך, יש פה שני רבדים של מציאות, פנימי וחיצוני. ברובד החיצוני, אם הסברתי את זה לפעם, נסביר את זה עוד פעם. בעצם, למה אם אתה בחדוד עדיין עושה את המפרדות? לא. לא? לא, אני שאלתי איך החוויה. הוא שאל איך ההבנה. איך ההבנה שהכל אחד משנה את החוויה. איך זה שאתה מבין שהזמן והמקום הם אחד, או שהכיסא והארון נמצאים באותו מקום, איך זה עזר לך לא לכעוס מהשריפה בבית? אז הנה, נתת דוגמה טובה. אם אתה תבין איכשהו תצליח להבין שהירח והשמש נמצאים באותו מקום, הם באותו מקום? הם לא באותו מקום, נכון? שם ירח, שם שמש, שפה אני, פה הקיר, נכון? אם איכשהו תבין שזה נמצא באותו מקום, עכשיו נשרף לך הבית, אז איך אתה חווה את זה שנשרף לך הבית? אחרת, למה אתה חווה שנשרף לך אחרת? כאילו לא נשרף. כי אין דבר כזה נשרף. אוקיי. עכשיו, אם אתה אומר, יש רק חיצוניות, יש אני, יש בית, אם בית זה טוב, בלי בית זה לא טוב, נשרף לי הבית, אני סובל. אבל אם אתה מבין שמצד האמת, זה בכלל אחד. הבית ואני ואתמול ומחר ושלשום וכל העולם כולו נמצא באותה נקודה באותו רגע. והכל כאילו לא קיים. כמו, תחשוב שעכשיו אתה, לדוגמה, נמצא לפני המפץ הגדול. האם היה מטריד אותך למה נשרף בית? לא. איזה בית? האם מטריד אותך מה יהיה מחר בעבודה? מי? מה? נכון? עכשיו, אם אתה מבין שכרגע המציאות הזאת היא בו זמנית מקבילה למציאות שלפני, של האחדות המוחלטת, ושכל העולם הזה של הנפרדות הוא לא קיים בפני עצמו, שיש לנו נפרדות וסובלים פה, אלא שהוא רק נובע מתוך האחדות, זאת אומרת, זה בכלל הכל אחד, וכרגע אין שום דבר. תחשוב שעכשיו אתה בראש שלך רואה את מה שהיה לפני המפץ הגדול. דיינו, אתה לא רואה שום דבר. דיינו, אתה אפילו לא יודע שאתה קיים בכלל. ומתוך זה אתה מבין שעכשיו יש מציאות, ואתה מבין שכרגע המציאות הזאת היא גם כלום, היא גם אחד. אחד פירושו כלום. כי אם זה הכל אחד, אז הכל נמצא באותו מקום, והכל נמצא באותו רגע, אז זה כלום, קוראים לזה. כשהכל נמצא, אם תיקח את כל הדברים ותכניס אותם בתוך מקום אחד, מה יהיה לנו? כלום. כלום, אתה תכניס את כל הדברים בתוך נקודה אחת, מה יש בה? כלום, אתה יכול להגיד, יש בה פיל, יש בזה, אין משהו, יש בה הכל, בסדר? אין בה שום דבר, כי אין בה שום הגדרה, אין בה אני, אין בה... אם ניקח את כל מה שאני, ואת כל מה שלא אני, ונכניס אותו לתוך דבר אחד, אז אין אני, אין לא אני, אין שום דבר. נכון? כאילו, יש משהו שהוא, יש משהו, אבל הוא ללא הבדלה בין אני ללא אני. עכשיו, אם אתה מבין שכרגע המציאות היא מחוברת, שזה גם אני וגם לא אני, זה בכלל אחד, אז כל החוויה שלך שונה. אז איך מגיעים לחוויית האחדות? עכשיו אני רוצה להסביר עוד נקודה. בליקוטי מורן רבי נחמן הסביר את זה, זה קצת מושגים בקבלה. מה שהוא הסביר, הוא אמר ככה, יש דבר שנקרא התפשטות הגשמיות. מושג שקוראים לו התפשטות הגשמיות, שהאדם מתפשט מהגשמיות שלו. שהוא מתנתק מהגשמיות, מתנתק ביטול כל הרגשותיו וחומריותו. שהאדם לא מרגיש שום דבר, הוא אפילו לא מרגיש שהוא קיים. הוא אפילו לא מרגיש שהוא קיים. זאת אומרת שאם אתה לא תרגיש שאתה קיים, אתה לא חווה רצון. אתה לא חווה. אתה לא קיים. אין, קיים, וזהו. אוקיי, עכשיו. ואז הוא אומר שכאשר אתה בנקודה הזאת, אז הכל טוב והכל אחד, אבל אתה לא באמת מרגיש טוב. למה כשאתה בנקודה הזאת אתה לא מרגיש טוב? כי אין מי שירגיש טוב. אתה מרגיש טוב, אבל אתה לא יודע שאתה מרגיש טוב. אתה הבנת אותי? אם אתה תתעמק בהבנה שזה הכל אחד, אתה תיעלם. כאילו, אתה כבר לא תהיה קיים. אם אתה תסתכל על מה שיש לפני אני ולא אני, אז אתה לא תחווה את האני. אם נגיד בן אדם רוצה להתאבד, אני רוצה להתאבד דוגמה, בן אדם רוצה להיעלם, אומר אני רוצה להתאבד, רוצה להיעלם, זה הנוסחה. תנסה להבין מי אתה, אם תגלה מי אתה, אתה תיעלם.
התודעה שלך תיעלם, לא הגוף, הגוף לא מעניין. אתה לא תחווה שאתה קיים. כי מצד הלפני האני, יש אני ויש לא אני. אם אתה תסתכל מה שיש לפני, זה אומר שאין הבדל בין אני ללא אני. ואם אתה מתעמק בזה, אז אתה מתחיל לאבד את התחושה של אני. אתה מתחיל לאבד את התחושה הזאת של אני. אני לא אני, זה מתחיל להיעלם לך התחושה. אתה מבין עכשיו? מה שקורה שכאשר אתה בנקודה הזאת, זה נקרא מעל השכל, ביטול המוחין, זה נקרא רצו, זה נקרא ביטול אינסוף, זה המושגים. וכשאתה שם, אז הכל טוב לך, אבל אין מי שיהנה מזה, כי זה טוב לך בלי שאתה יודע שטוב לך. זה כמו, ניתן לך להרגיש הכי טוב, ולא יודע שאתה מרגיש הכי טוב. ואז מה קורה? ואז מהביטול של המוחין, כאילו שהמוח מתבטל שאתה לא יודע שאתה קיים, אתה פתאום, עם דגש על המילה פתאום, אתה חוזר לעצמך. למה אני אומר פתאום? כי לא אתה מחזיר את עצמך לעצמך, כי אתה לא קיים. זה לא שאתה אומר, טוב, בוא נחזור. אני לא קיים, מי יחזור? איפה נחזור? לאיפה נחזור? מי יחזיר את מי לאיפה? אתה פתאום נוצר, אתה פתאום מודע לעצמך. כאילו מתוך זה שלא ידעת שאתה קיים, אתה פתאום יודע שאתה קיים. ואז יש מושג שנקרא רשימו. אז נשאר בך רושם, רשימו, כאילו רושם. כאילו סימן, או... כן? מה זה רשימו? כאילו נשאר בך זכר. כמו נגיד שאריות פצצה גרעינית, אז זה נקרא, יש שם... איך זה נקרא? מסורת. לא, לא, נגיד שאחרי איפה שנגיד שאיפה שהיה פצצה גרעינית, אחר כך נשאר שם כזה חומר רדיואקטיבי באוויר או משהו, שבדברים שהוא משפיע, זה נקרא רשימו. אז כשהמוחין חוזרים מהביטול לתוך השכל, זאת אומרת, כשאתה, אתה כאילו קיים כשתי ישויות, כל אחד קיים כשתי ישויות. אתה גם קיים כישות נפרדת, אני, לא אני, כן אני, ואתה בו זמנית כרגע גם קיים מחוץ לעצמך, מחוץ לאני, לא אני. ובאחדות. כן, עכשיו יש מצב שבו התודעה שלך מתחברת לתוך מי שאתה מחוץ לעצמך, אתה כאילו שתיים כרגע. עכשיו יש מצב שבו התודעה של אדם מתחברת לתוכו למעלה, ואז הוא קיים, אבל הוא לא יודע שהוא קיים, כי הוא קיים לפני האני שלו. אתה כאילו הופך להיות מה שהיית לפני שהיית. אתה כאילו חוזר למצב הכי בסיסי שלך, שהוא לפני כל הגדרה. דרך אגב, למה זה הדבר הכי גבוה שבן אדם יכול להגיע אליו? למה זה התחנה האחרונה? למה זה הטופ לבל? למה משם אי אפשר להתקדם? למה מכאן אי אפשר להתקדם? כי כשאתה שם, אתה לא קיים לך, לך תתקדם. אתה לא יכול להתקדם כי אתה לא קיים, אין לך תודעה עצמית, אתה לא יודע שאתה קיים, איך תתקדם? אתה לא יכול, טוב, עכשיו בוא נתקדם עוד. אין, איפה תתקדם? אתה לא קיים, אתה לא יכול להתקדם. לכן זה נקרא תכלית הידיעה שלא נדע. אתה מגיע לדרגה שאתה לא יודע שאתה קיים. שלא נדע ממש, אתה לא יודע שאתה קיים, אתה לא יודע שאתה יודע, אתה לא יודע שאתה לא יודע, אתה לא יודע כלום. אתה לא יודע שאתה לא יודע כלום, אתה פשוט לא יודע כלום. זה נקרא, המוחים מתבטלים לגמרי, שזה נקרא תכלית הידיעה, שמשם אין לאיפה להתקדם כי אין מי שיתקדם. אין לאיפה כי אין מי ש... אין לך תודעה, אתה לא יכול להתקדם יותר. שזה נקרא הקצה האנושי של השכל, שאני תמיד אומר, תגיע עד לקצה האחרון, לשם אני מדבר. הנקודה שאי אפשר יותר, אין אפשרות יותר, כי אני נעלם. אני כאילו לא יודע שאני קיים, איך אני יכול להתקדם? ואחר כך המוחין חוזרים לאדם, פתאום הוא חוזר, הוא יורד לתוך התודעה שלו. זה תהליך שאין לך שליטה עליו גם שהמוחין חוזר, כאילו... זה כל הקטע, זה כן, אתה, כן. זה תהליך שאין לך שליטה עליו, זאת אומרת, אתה מאבד את עצמך לגמרי, אתה מתאבד. התודעה שלך, אתה כאילו עושה self-destruction לתודעה כן. שלך. אתה מאבד את התודעה שלך. אתה לא יודע כלום. כאילו לא יודע כלום, אתה לא קיים. בכלל, לא קיים ואז... בכלל, לא, לא קיים, לא היית קיים ולא תהיה קיים. אין לך שום תודעה, לא זיכרון. גם הזיכרון הרגשי שלך? אין לך זיכרון, אין לך חוויה, אין לך ישות, אין לך הוויה. אתה חוזר למצב שבו היית לפני שהיית. הכל אחד. לפני הכל, כמו אתה חושב, לפני המפץ הגדול, אתה חוזר למצב בהתחלת אי שלך, לפני המפץ הגדול. מבחינתך שיהיה פה מלחמת עולם שמינית. אני לא קיים, מה אתה רוצה ממני בכלל? אין לך, בכלל אתה לא קיים. זה כמו שהבעיות שלנו לא מטרידות את מי שלא קיים. אתה לא קם בבוקר. אין אתה, נגמר. יכול להיות שהגוף שלך ימשיך לזוז. כן. אבל זה לא אתה כבר. זה בעיה של השכן. עכשיו שעכשיו אתה רואה את השכן גובה ברב, זה לא בעיה שלך. מה קורה למחשבות שלך? אתה לא קיים. המחשבות קיימות, הרצון קיים, אתה לא קיים. לא בעיה שלך, זה כבר לא ענך יותר, כי אתה לא קיים. אז
זה אתה מתחבר לישות השנייה. העליונה או הפנימית, תקרא לה. זה שחובה את ה... יש זכות בחירה ואין זכות בחירה. לא, זה הרביעי. זה הכי גבוה. יש כמה דרגות של בחירה חופשית. יש בן אדם רגיל שאומר, חלק יש לי בחירה חופשית, חלק אין לי בחירה חופשית. זה אנחנו קוראים לו הדרגה הראשונה. יש דרגה שנייה שבן אדם אומר, אני מבין שיש משהו שגורם לי לבחור, שגורם לי לבחור את הרצון שלי. אנחנו סתם רצים, כאילו, אני בכלל לא מבין. אני מחבר לך כמה מושגים, תפעיל טיפה, תרחיב את החשיבה. חכה, חכה. בשבילו אני מדבר. עכשיו, יש לנו את המצב השני שבו בן אדם אומר, הכל בוחרים בשבילי. יש לנו את המצב השלישי. זה התודעה השנייה. כן, יש לנו את המצב... שבעצם אתה לא חווה זכות בחירה? על זה אתה מדבר? לא, יש לנו את המצב השלישי שבו אדם אומר, אני בוחר הכל. ויש לנו את המצב הרביעי שאין לך שום הבדל בין שום דבר לשום דבר שאתה נעלם. בוא נחזור עוד פעם, בכל מקרה נמשיך עוד פעם את העניין. הנושא פשוט, התעמקות בנושא של מי אני. האם בן... רגע, יש לי שקיעות שאלה. האם בן אדם יכול להגיע למצב שהוא זה שמייצר את הרצון של עצמו? זה דרגה נמוכה. אני אסביר לך. למה? אני אסביר לך. כי נגיד שאני מייצר את הרצון של עצמי, אבל מי גורם לי לייצר את הרצון של עצמי? מי יוצר אצלי את הרצון ליצור את הרצון של עצמי? נכנס ללופים פנימיים כאלה. אני יוצר את הרצון של עצמי, אבל מי גורם לי ליצור את הרצון של עצמי? אני? אוקיי, ומי גורם לי ליצור את זה שאני אוכל ליצור את הרצון של עצמי? אין לזה סוף. הסוף הוא שאתה נעלם. שאתה אומר, אין דבר כזה אני ורצון. אני ורצון זה בכלל ישות אחת. אין אני יוצר את הרצון של עצמי, זה בכלל אחד. בין כך ובין כך ובין כך, הנושא פשוט. השאלה למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מובילה לשאלה למה אני רוצה להרגיש טוב. שאני רוצה להרגיש טוב. רק אחרי למה אני רוצה להרגיש טוב. מה זה אני? אני חוזר עכשיו את כל התהליך. למה אני רוצה, למה אני רוצה לקנות בית? כי אני רוצה שיהיה לי טוב. למה אני רוצה שיהיה לי טוב? כי יש לי רצון. מה זה רצון? זה חלק, זה צורה של אני, ביטוי של אני, חלק של אני, לא משנה איך תקרא לזה. מה זה אני? זה חלק מהמציאות. אוקיי, עכשיו. כן. בהפסקה אחת, אני, שאני אומר אני, אז אם שאלת אותי מה זה אני ומה הכיוונים של זה, זה שיש לי בראש, זה הפרדה שאני לא אני, נכון? יש משהו. אני שואל מה זה אני, אני כאילו בעצם מפריד את עצמי, אני לא אני. נכון. כל הדברים האחרים. אז זה חקתי קצת, אפשר להגיד, במה זה אני. אוקיי. ואז איך אני ממשיך פה? בלי, כאילו... עכשיו אתה שואל את עצמך, כמו במתמטיקה... אני אגיד אליין אמר חלק ממקום... תקשיב, תקשיב. במתמטיקה, למדת פעם בבית ספר? או גדלת ביער? למדתי ביער. ביער, גם ביער צריך לדעת מתמטיקה. לדעת כמה חצים צריך כדי לראות בגדי. בסדר? יפה. יש דבר שנקרא מכנה משותף, נכון? מה המכנה המשותף הרחב ביותר של הזה? של מה? של כל מתמטיקה, בתרגיל, נגיד, בוא נפשט את זה, לפתח את המתמטיקה, נכון? עכשיו יש לך נגיד פה, אני ולא אני, מה המכנה המשותף של שניהם? שהם קיימים. אוקיי, שהם שניהם קיימים, אוקיי, זאת אומרת ששניהם עשויים ממשהו, נכון? האם אתה מסכים איתי שגם אני עשוי ממשהו וגם לא אני עשוי ממשהו? כן. מה? זה לא מורכב כל כך. מה זה עשוי, כאילו זה... מה זה? לא עשוי, מה זה? לא עשוי משום דבר. מה זה אני? משהו. מה זה לא אני? גם משהו. המשהו שממנו... המשהו של האני והמשהו של הלא אני. נכון. האם הוא אותו אחד או לא אותו אחד? בוא נבדוק. בוא נגיד שהוא לא אותו אחד. מה ההבדל ביניהם שזה אני וזה לא אני? דוגמה. אבל אוקיי, אז ממה זה המשהו הזה? ממה זה משהו הזה? תלך עוד, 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 עוד פנימה עד שתגיע למקום שאין הבדל ביניהם. שמתוך משהו אחד יש אני ולא אני. ומתוך אני יש רוצה ולא רוצה. ומתוך רוצה יש להרגיש, לחשוב, לשמוע. מתוך להרגיש יש טוב. אוקיי. אתה אמור ממש במו עיניך, כשאתה רואה מולך קיר או משהו זה, להבין שזה אחד. מה זאת אומרת להבין שזה אחד? להבין שכרגע, כאילו אתה נסה להסתכל על המציאות מאוד רמת עומק. אוקיי, אבל זה לא משנה גם אם תגיד את זה, אני לא באמת, זהו, יש שם. אתה לא, כאילו גם אם תגיד לי הכל אחד, אני לא באמת יראה שהכל אחד, נכון? לא, אתה כבר החלטת שאתה לא באמת תראה, מאיפה אתה יודע, אולי תראה. אם אני אגיד הכל אחד, הכל אחד. לא, אם תגיד זה לא יעזור. זה מה שאני אומר. כן, כן, אם תגיד זה לא יעזור. בוא נגיע, כאילו, אני קשה לי לעבור את מה זה אני. אני רוצה להגיד לך משהו, אתה יודע אחד מהסיבות למה קשה לך? כי אני עוזר לך.
אני אומר לך את האמת. אם היית יושב בחדר, מסתגר, מקבל שכר חורות, עומד להשתגע, עומד להתחרפן בשאלה הזאת, אז כי היית מבין את זה, היית מבין את זה על אמת. עכשיו, אני אומר לך, זה הכלל המשחק. אתה רוצה לך לזרוע שכר בחדר, להתחרפן? אני אומר לך, תקשיב, אני חוסך לך. אז אני חוסך לך את החרפון, אבל תשקיע את המאמץ. עכשיו, אתה מבין, אני אומר לך ברצינות, כי אם ממש היית כל כולך נכנס לתוך זה, אז כשהיית מוצא את זה, אז היית חווה את זה. אבל עכשיו כאילו נתנו לך את זה, אז בסדר, זה לא נחז בך, כי אין לך ממש רצון לאחז בזה. השאלה יוצרת את האחיזה בתשובה. אבל מאחר שאין לך הרבה שאלה, יש לך קצת שאלה, אז התשובה נתפסת בך קצת. אבל אם כל מה שהיית רוצה לדעת זה מי אני, זה כל מה שהיה מטריד את מנוחתך זה מי אתה. אני יכול ליצור בעצמי רצון. רגע, אתה כל מה קופץ, תבין משהו. הסיבה שאתה לא חווה, אתה חווה את זה בדיוק לפי העוצמה של כמה אתה רוצה להבין את זה. קיימת הבנה שאתה ולא אתה זה אחד. ואתה חווה את זה באלפית המילימטר. למה? כי אלפית המילימטר רוצה להבין את זה. תראה, כדי להחזיק את ההבנה שאתה ולא אתה זה אחד, לשם כך צריך שאלה. איזה שאלה מובילה לשאתה ולא אתה זה אחד? השאלה, מה אני? נכון, השאלה מה אני מובילה לאני ולא אני זה אחד. עכשיו, אם השאלה מה אני, נכון? ברמה לוגית, כי היא קודמת לה. עכשיו, אם השאלה מה אני מטרידה אותך ב2%, אז אתה חווה את התשובה שאני ולא אני 2%. אבל אם השאלה מה אני מטרידה אותך ב100%, מה אני עושה? חכה רגע, לפני מה אני עושה. אז אם השאלה מה אני מטרידה אותך ב100%, אז התשובה של אני ולא אני זה אחד, אתה תחווה אותה ב100%. אתה שתבין, זה פה בדיוק לפי, אתה מקבל בדיוק לפי מה שאתה מבקש. אם החיים שלך יהיו רעים יותר, מאחל לך שיהיו טובים. אם הם יהיו רעים יותר, אז עוד יותר תסתבך עם עצמך, עוד יותר תרצה להבין מי אתה, אז עוד יותר תבין שזה אחד, אז עוד יותר תרגיל שזה אחד. אליעד, אני ולא אני, זה אותו שאלה של כן ולא, או טוב ורע? זה אותו דבר? תסביר. זאת אומרת, כשאתה אומר אני ולא אני, זה כאילו אני רוצה ואני לא רוצה? כל שני דברים בעולם, להסביר מה אמרתי לו. אתה הבנת מה אמרתי לך? להסביר. כל שני דברים בעולם, בקצה שלהם הם מתאחדים. דוגמה, נגיד בן אדם אומר, אני לא יודע אם להתגרש או להתחתן. בסדר, דוגמה. מצד האמת זה לא משנה. עכשיו הוא אומר, אני מבין שזה לא משנה, אבל לא מרגיש את זה. מה אני זה אומר מצד האמת? אם אתה תפעיל את השכל, את הקודקוד, לא, אתה תגלה שם. שאתה אומר כל הזמן מצד האמת, מה זה אומר? כוונה מצד הפעלת השכל. כשהשכל עובד, כשהשכל נמצא על 100% CPU. רגע, האמת זה משהו לא תלוי, נכון? נכון. אז מצד האמת, זאת אומרת שאתה חוקר את זה למטה למטה ומגיע למקום שהוא לא תלוי? נכון. זה מצד האמת? נכון. זה לא אתה. לא קשור אליך. זה לא מהשכל שלך. תעשו בהיגיון, באופן. זה מצד השכל שנקרא האמת. נכון. זה אתה מתכוון שאתה אומר. נכון, אבל אני רוצה לחדד את זה. נגיד שאני אומר לך שמצד האמת זה לא משנה אם בן אדם נשוי או גרוש. בסדר? עכשיו אני אשאל לך שאלה, תחשוב בהיגיון. אתה גם אתה תתרכז, כי אתה תמיד שאל אותי את השאלה, אז עכשיו תשים לב. עכשיו בהיגיון, האם למציאות זה משנה אם אתה נשוי או גרוש? לא. לא, זה אומר שמבחינה אובייקטיבית, זה לא משנה אם אתה נשוי או גרוש, נכון? עכשיו אתה, נכון? עד כאן הבנו? זאת אומרת שאתה מתחבר לאובייקטיביות של המציאות? כן, אני מסתכל על המציאות. אבל עכשיו תשאל אותי, רגע, אבל מי אומר, אולי אנחנו לא מבינים את המציאות נכון, וכן חשוב לה שאני אהיה דווקא נשוי, דווקא גרוש? אולי השכל שלנו לא צודק? כשאתה... רגע, אני עולה לי תובנה. אם אתה חווה כל הזמן את הצד האובייקטיבי של המציאות, אתה לא חווה נפרדות. כי נכון, בעיקרון. זאת אומרת שאם תמיד אתה חוקר את הצד האובייקטיבי של... שואל שאלה, זאת אומרת, מצד האמת, מה האמת? אז אתה תמיד כאילו מגיע לשכל האובייקטיבי של, של האמת, שזה בעצם משהו שהוא לא תלוי, אתה לא חווה נפרדות אף פעם. זאת אומרת, זה בעצם להגיע לאמת. כשאתה שם, אתה לא חווה נפרדות. אני נגיד לא שם, כי אם אני אהיה שם, אני לא יכול לדבר איתך. אם עכשיו תוך כדי שאני מדבר איתך, אני קודם אני אחשוב על זה שזה אחד, אז אני לא אענה לי איתך שיחה. כן. אתה מבין? עכשיו, הנושא פשוט. עכשיו, השאלה נשאלת היא, זה אולי, בעצם אנחנו לא מבינים את המציאות, דוגמה, ואנשים לא מבינים את זה, כי זה עוד יותר מורכב מכל מה שאמרנו עד עכשיו.
אם אתה, אם בן אדם מתחבר לשאלה של מי אומר שהשכל שלי חושב נכון, אז עוד יותר הוא חווה אחדות. כי כשאתה לא יודע אם השכל, כי כשאתה מטיל ספק בשכל של עצמך, אז עוד יותר אני, תחושת הנפרדות שלך נעלמת. בשכל אתה מבין שזה אחד. ואם אתה אומר, בוא נבדוק מצד האין שכל, מצד האין שכל, אז בכלל איך אני יכול להגיע להבנה שזה יותר טוב מזה? יש לי ספק, אז אני שווה, אז זה עוד פעם שוויון. ובשוויון זה עוד פעם אחד. עכשיו, התהליך הוא כזה, בכל מקרה. השאלה, בן אדם שואל שאלות. הוא מבין שזה אחד והוא לא חווה את זה. למה הוא לא חווה את זה? תשובה, הוא חווה את זה לפי כמה שהוא מבין את זה. הוא ממש אומר, אני מבין, אני לא חווה. כדי להחזיק את ההבנה, כדי שתהיה לך חוויה של 100%, אתה צריך להבין 100%. שההבנה תמלא אותך. שכל כולך, שכל המחשבה שלך תהיה נעולה על זה. כאילו, שבכל המחשבה, מהנקודה הראשונה עד האחרונה, אתה תראה רק את, רק את המחשבה הזאת, שתחשוב רק על דבר אחד. עכשיו, כדי שאתה, שזה נקרא כאילו כמה אתה מצליח להחזיק את המחשבה, את ההבנה. זה בכלל אותה מבי? חכה רגע, אני מסביר לך במה זה תלוי. עכשיו, במה זה תלוי? זה תלוי בכמה יש לך כלי להחזיק את, את ההבנה. כאילו, אתה אומר, אני רוצה לתפוס את ההבנה שלא תברח לי. כלומר, לפעמים בינם יש לו תובנה, אומר, איך אני תופס שלא יברח? עכשיו, מה מחזיק את ההבנה? השאלה. אם יש לך, ככל שהשאלה יותר גדולה, אז התשובה שלה יותר נאחזת בך. לכן הסברתי לך פעם, שאם כל כולך תעמוד בשאלה האחרונה, אז כל כולך תחווה את התשובה האחרונה, ואז יפתרו לך כל השאלות. אבל אם אתה מתפזר לי בכל מיני... אם מטרידים אותך ענייני העולם, יכול להיות שזה לא באשמתך. אני חושב שזה נראה קשורה, כאילו. כן. כמו שאני רץ, אבל... אז אני צריך להכריח את עצמי לשאול. אתה לא צריך כלום. למה לא? אני אסביר לך. כי זה החוקיות של העולם. עכשיו תבחר, אתה יכול להכריח, יכול לא להכריח. אני לא אומר לך להכריח, מבחינתי תגיד, עזוב, לא בא לי להיות מאושר. לא, אני רוצה להבין המציאות. מבחינתי תגיד, לא בא לי להיות מאושר. אם אני עכשיו רוצה 2% להבין המציאות, אוקיי? אז אתה גם תבין אותה ב-2% ותחווה את האחדות ב-2%. אז כדי להבין אותה 100%, צריך לצעוד 100%? נכון. אם אני לא רוצה 100%? אז אתה סובל. אז מה אני עושה? אז או שאתה רוצה בלי לסבול, או שאתה מחכה שתסבול, ואז אתה רוצה. אני צריך לצעוד בכוח, כאילו. לא, טוב לך? לא. אז אני אומר לך זה הפתרון, אתה רוצה תאכל, לא רוצה תאכל, אתה אומר, אני צריך להכריח את עצמי לאכול? אתה לא חייב, אתה יכול לחכות להיות רעב עוד יותר. נגיד מישהו אומר, האוכל לא טעים לי, אז אל תאכל. מה, אני חייב להכריח את עצמי לאכול? אתה לא חייב, חכה שתהיה רעב ותאכל. אני אומר, תקשיב, פה האוכל. אתה יכול לאכול לפני שתהיה רעב, ואתה יכול לחכות טוב, אני אחכה שאני רעב, ואז אני אוכל. יש לך בחירה. אני בסך הכל חסכתי לך שכשתהיה רעב שתדע שפה האוכל, שלא פשוט במקום לחסוך לך לחפש, רגע, מה אני צריך לעשות? איך אני צריך להיות מאושר? מה אני צריך להבין? איזה שיטה לעשות? אני חוסך, אמר, תקשיב, תבדוק כמה רע לך, כמה רע לך בחיים, 2%? אוקיי, תדע לך שהפתרון זה שם. טוב, אז אתה ב-2% מבין שזה אחד, פתר. אומר, לא, זה לא מספיק לי, עדיין לא מספיק זה, אני רוצה יותר. אז אומר, טוב, תתעמק שם עוד יותר, תאכל מזה עוד, תאכל מזה עוד, תאכל מזה עוד. זהו. כאילו שאני רוצה עוד, אז אני יכול, בינתיים שאני רוצה. אה? בינתיים ככה אני רוצה, זה מה שאני מבין. נכון, כל אחד חווה לפי כמה שהוא מבין. כמה שהוא רוצה להבין. לפי כמה שהוא רוצה להבין. להבין. ככל שיותר, אם ממש הטריד אותך, אני שהתעסקתי בנושאים האלה, הדבר היחיד שעניין אותי, כשאני אומר היחיד שעניין אותי, זה להבין מי אני, נגיד, מה זה אני. היחיד, לא עניין אותי שום דבר אחר. אוקיי, גם יש דברים אחרים. כשאני אומר, לא עניין שום דבר אחר, זאת אומרת, שום דבר אחר. שום דבר, משום נושא בעולם. אוקיי, כאילו, אכלתי כי הייתי חייב לאכול, אבל זה לא עניין אותי. כאילו, אכלתי כי הייתי חייב. כאילו, כמו שיש, אתה בורח, כואב חייד, אתה אינסטנקטיבית בורח, אכלתי כי חייב. מה, אתה כל כולך בזה? כל כולי בזה. בערב, בבוקר, בצהריים, בשינה, בחלומות, לפני החלומות, אחרי החלומות, תוך כדי החלומות, באמצע האכילה, לפני האכילה, מה שאתה רוצה, רק זה עניין אותי. רק זה עניין אותי, קיבלתי את התשובה, חוויתי אותה. אבל הכרחת את עצמך. לא הכרחתי את עצמי, המציאות הכריחה אותי. ממש עניין, ממש. תקשיב, אני אכלתי מספיק חצץ, והבילו אותי עם הצבא, ומשכו אותי שם. מה אני יכול לעשות? לא היה לי בחירה. יש לי שאלה. זה כמו שעמדו לי עם שוט על הראש. צ'ח, צ'ח. זה טוב. אה?
הרע זה טוב. ואם הייתי, ומבחינתי, אם היו שואלים אותי... אם אתה לא יכול לחצץ, אתה לא יכול להגיע להבנות. לא, כי אני חוסך לך לפחות שתבין איפה, איפה זה. עכשיו, אם היו שואלים אותי, אם כאילו אז הייתי יודע מה שיהיה היום, הייתי אומר, תרביצו לי יותר מהר. דבר ברצינות, לא צוחק. מה זאת אומרת, תרביצו לי יותר מהר? האנשים לחוצים מכלום. אני מבחינתי, בשביל מה שיש לי היום, בשביל ההבנה הזאת, מבחינתי תיקח את כל הצרות של העולם האפשריות, את כל הצרות האפשריות, תדחס אותם לרגע אחד למקום אחד ותכניס לי אותם, אין לי בעיה. קח את כל הסבל האפשרי בעולם, תדחס אותו לרגע אחד, ולמקום אחד, לבן אדם אחד, זה שווה בשביל להבין את מה שאני מבין. למה? כי כשאתה מבין את מה שאני מבין, אז זה כבר לא משנה בכלל. אין לזה שום משמעות. כשבן אדם הוא בנפרדות, אז זה מציק לו, מפחד, שלא יהיה לי יותר רע, שלא זה. אבל זה כלום. אני אתן לכם בסיפור, רבי נחמן מספר, גיבור אחד, כבש הרבה מלחמות. הלך, רצה לכבוש, כבש, נלחם, כבש, כבש, נלחם וזה. ואז הוא הגיע לעיר, והוא כבר נכנס, גם כן נכנס לזה, ואז הוא הגיע עד למלך שהוא צריך להרוג אותו. ועל השער היה שם קורה כביש. אז הוא אמר, אז הוא עכשיו רוצה ליטש, אומר, עזור, אין לי כבר כוח, נלחמתי את כל המלחמה, אני כבר לא יכול. אבל רבי נחמן אמר לו, תגיד לי, זה קורה כביש, מה אתה לחוץ? עכשיו, הוא לא יודע שזה קורה כביש, כי בעיניו זה נראה לא רציני. יש פה קונספט בעולם. ורבי נחמן אומר, מה, נראה לך שהוא, האם זה הגיוני שבן אדם יחזור, יבטל את כל המלחמה בשביל קורה כביש? לא הגיוני, אבל הבן אדם מבטל את כל המלחמה בשביל קורה כביש. מה בן אדם מפחד? מפחד למות, מפחד לסבול, מפחד להיות לבד. שיגונות. מה אתה מפחד? אתה אלוהים בחודך ובעצמך. קודם כל, הכל אחד בכלל. מה אתה מפחד? דבר שני, אתה בכלל אלוהים. מה אתה מפחד כל כך? יעזבו אותי, יהיה לי, יחזה. מה הפחדים האלה? זה שיגונות. תבין, עכשיו, המלך עשה אוצר. וסביב האוצר הוא עשה חומות. עשה חומות סביב האוצר. וכל אחד, רק מי שיכבוש את החומות יקבל את האוצר. מי זה המלך? אתה. מה זה החומות? הפחדים. מה זה האוצר? החיים הטובים. אתה גם המלך, גם המחפש המטמון, וגם החומות, וגם הכל. אתה, כאלוהים, בנית, אתה, קודם שאלת אותי לגבי להרגיש טוב. אתה רוצה לדעת למה אתה רוצה להרגיש טוב? כי אתה כאלוהים עשית משחק פה. למה עשית זה שאלה אחרת? שמצד האמת התשובה שלה שהכל אחד ואין שאלה. אבל מצד ההפרדה שלנו, עשית משחק ועשית חומות, שזה השכל, הפחדים, הבעיות. ומי שיש לו שכל, נכנס פנים הראש בראש, וזהו. אתן לכם עוד דבר מעניין. בסיפור המעשיות של רבי נחמן, יש לו סיפור על אחת שחטפו אותה בשבי. ורבי נחמן שם אומר, מביא איזה משהו שהיה אחד שקשועה בלחץ, אז מרוב הלחץ הוא פרץ לתוך הבית מלוכה והוציא אותה. ורבי נחמן אמר, איך נתנו לו להיכנס? הרי איך נתנו לו להיכנס להוציא אותה? רבי נחמן אמר, בגלל שאותו אחד שנכנס להוציא אותה היה כל כך מבוהל, אז הוא כזה נכנס דרך השומרים, אז הוא כאילו נכנס בטבעיות כזה, הוא כאילו נכנס להוציא אותה. אז הם לא שאלו אותו, כאילו... בוודאות מוחלט. כן, הוא כאילו נכנס. הוא לא אמר... רגע, אני צריך לתכנן, לתקוף אותם, יתנו לי, לא חושב. אתה... הוא כאילו שיבש להם את המנגנון, הוא כאילו עשה להם מניפולציה, כי הם כאילו שומרים, עומדים. אבל הוא כאילו, בערב פעי נכנס, אז הם אפילו לא... מה הוא בא להגיד בזה? הוא בא להגיד בזה, והוא שם עושה ביטוי שהוא אומר, וגם הוא אומר שמרוב פחד, מרוב לחץ, הוא לא ישגיח על עצמו. או מה שיהיה יהיה, אני נכנס, לא אכפת לי, נכנס. יש לו גם במקום אחר שהוא אומר שהגזלנים, השודדי ים, לא אכפת להם מעצמם. ולמה רבי נחמן אמר שהשודדים לא אכפת להם מעצמם? למה הוא הוסיף את המידע הזה? כי בכל דבר יש דבר טוב. בן אדם צריך ללמוד, יש ביהדות סיפור על יעקב ולבן. אז אומרים שיעקב פחד, שהוא אומר לא למדתי ממעשיו, אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים, משהו כזה. ואז אומרים, שיעקב פחד שהוא לא למד מלבן או משהו. אז הוא אומר, מה היה שם? יש שם פירוש שאומר שהוא כאילו היה צריך ללמוד ממנו. הוא היה צריך ללמוד ממנו. מה יעקב היה צריך ללמוד מלבן? הוא היה צריך לעשות בהפוכה, להגיד, כמו שהוא מתאמץ לדברים הרעים שלו, אני צריך להתאמץ לדברים הטובים שלי. כאילו, אתה יכול ללמוד מה... נגיד לדוגמה, כמו שה...
בן אדם, נגיד אנשים לא טובים במרכאות, כמו שהם אובססיביים לדברים שלהם, אתה צריך להיות אובססיבי לדברים שלך. בכל מקרה, רבי נחמן הביא את זה בסיפור, שהוא אומר, השודד ים, לא אכפת לו מעצמו בכלל. למה? רבי נחמן בא לרמוז לך בזה, תקשיב, תיקח את התכונה הטובה מהשודד ים, לא שתהיה שודד ים, אלא שבשביל הערך של האמת, שלא, אל תפחד, שלא יהיה אכפת לך מעצמך, אל תחשוש מה יהיה. תשליח את עצמך, מה שיהיה יהיה. רבי נחמן אמר שמשה לא הצליח להבין את כל המציאות, אבל מי שמשליח את עצמו ברפש וטית, שהוא מוכן אפילו להשתגע, זאת אומרת, אתה אומר, אני מוכן מה שיהיה יהיה, לא אכפת לי מכלום, מה יהיה יהיה, אני רוצה להבין, אז אם הוא באמת משליח את עצמו ולא מפחד להשתגע, ואומר, אני מטיל ספק בשכל, מה שיהיה יהיה, אז הוא זוכה לדעת גם את מה שמשה בחייו לא זכה לדעת. אז הוא זוכה לשלמות הסרט. רק מה שנקרא, the winner takes it all. המאמר לוקח את הכל. ואתה צריך להמר על כל הקופה. תאמר על הכל, תקבל את הכל. זה כמו כאילו תאמר על כל מה שיש לך. מה הדבר היחיד שיש לך? הכי בטוח, הקיום. האם אתה מוכן להמר על הקיום של עצמך? עכשיו, איך אתה יכול, למה? כי בן אדם ששואל את עצמו מה האמת, האם השכל שלי צודק, האם באמת זה אחד או לא, אם הוא באמת שואל את זה, הוא מהמר על הקיום העצמי שלו, תתרכזו טוב טוב. בן אדם אנחנו עכשיו עושים פה דיונים, אני קיים, אני לא קיים, זה אחד, זה שניים. אם אתה נכנס בזה כאילו ראש בראש. אבל אם אתה, אוקיי. אני כאילו ממש מוכן כאילו לאבד את הקיום שלי. תמורת ההבנה. תמורת ההבנה. אבל תבין, אבל אתה יכול לאבד את הקיום. כי פה בעצם אתה מאמר על כל הקופה. כשאתה שואל, אני רוצה לדעת את האמת, מי אני? עד הסוף, אוקיי? אתה בעצם מאמר על הקיום העצמי של עצמך. כי הדבר הזה יכול לגרום לך להיעלם. הוא באמת גורם לך להיעלם, הדבר הזה. יכול להשתגע. לא כביכול, על אמת. זאת אומרת, אתה כביכול נעלם לך התודעה. ואז כביכול אתה משתגע. אז כביכול אתה לא קיים, לא, כי משוגע יודע שמשוגע, אתה אפילו לא יודע שאתה קיים. יכול לשאול לו? רגע, שנייה, ואם אתה מוכן להמר על הכל, אתה תקבל את הכל. את הכל. למה זה נקרא להמר על הכל? כי הדבר הכי, הכי, הכי שלך זה אתה. אתה אומר, אני מוכן לאבד את זה ואת זה ואת זה, ואני רוצה להיות קיים. האם אתה מוכן להמר על הקיום העצמי של עצמך? תמורת ההבנה של האמת, אתה אומר, אני רוצה להבין מה האמת, גם אם אני לא יהיה קיים. זה כמו שאומרים לסוס, נחתוך לך את הראש וניתן לך אוכל, אתה אומר, אני מוכן שיחתכו לי את הראש, העיקר שיתנו לי את האוכל. אני רוצה לדעת את האמת, גם אם אני לא יהיה, גם יחתכו לי את הראש אחר. תן לי להבין את האמת ותהרוג אותי. מוכן. כי משה היה לוזר, אמר לו, אני רוצה לראות אותך, אמר לו, לא יראה אני אדם וחי. אם הוא היה אמיץ כמוני, הוא אומר, טוב, אני מוכן למות ולראות אותך. הוא אומר, לא, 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 לא צריך. לא צריך, טוב, טוב, תמשיך לאכול חצץ. תמשיך לבלבל את המוח, תשמור יום שבת, יום שישי, כל הקשקושים האלה. אתה מבין? אבל אם הוא היה רציני, הוא אומר, לא, אני, את מה? אתה אומר, אי אפשר לראות אותך, אני רוצה לראות אותך ולמות. אם היה אומר את זה, היה רואה, מבין, למרות שהוא לא באמת היה רואה, הוא לא היה שם בכלל, הוא היה בשכל אחר. אבל באנלוגיה אלינו, אם אתה מאמר על הכל, אז אתה רואה את מה שיש למעלה. אז אתה רואה שזה אחד, אתה באמת מתחבר לאחד, ואחר כך כשאתה חוזר אלינו לכדור הארץ, כשאתה נוצר מחדש, קודם כל אתה בן אדם חדש לגמרי, אתה נוצר מחדש, ואז אתה גם מבין איך נוצר העולם. כי אתה רואה איך מהאין התהווה היש. ואז נשאר לך רשים, הוא נשאר לך רושם, ואז אתה חי חיים טובים, בגלל שאתה זוכר שהכל טוב. אתה זוכר, אתה לא יודע שהכל טוב, אתה זוכר. למה? כי אתה לא יכול לדעת שהכל טוב. כי כאשר אתה מחובר לאחדות, אתה לא יודע שאתה קיים בכלל. אבל כשאתה חוזר לעצמך, אתה כאילו נשאר בך החוויה של האחדות. ואז אתה כאילו פועל מתוך זה שבתת מודע שלך יש הכל אחד, הכל אחד. אתה כאילו פועל מתוך זה. אני רוצה להסביר עוד דבר. אצל אנשים, בעיקרון, יש את החיים הרגילים, ויש את ההבנה של האחדות. כאילו ההבנה של האחדות היא שמה. כאילו יש כאילו איך מכינים שניצל, ויש כאילו הכל אחד. בסדר, זה שני רובריקות, שני נושאים שונים. אבל זה נקרא חיי שקר. איש אמת, כמוני לדוגמה, או כמו כל מי שהבין את הרעיון הסופי,
כל דבר שהוא אומר זה אחרי הכל אחד. כאילו זה קודם כל הכל אחד, ואחר כך את כל השאר. זה לא שכאילו יש לך, פעם אתה לא חושב, פעם אתה חושב על האחדות, פעם אתה לא חושב. נגיד שאני אומר לך, אני ואתה, זה מתוך הכל אחד ואז אני ואתה. זה לא כאילו יש אני ואתה, ואחר כך יש גם הכל אחד. זה לא כאילו, הם לא נמצאים נפרדות ואחדות. כאילו יש אחדות, ואחדות ואחר כך נפרדות. כאילו זה קודם כל, כשאני אומר את המילה אני, כשאני אומר את המילה אני, אני קודם כל מתכוון שהכל אחד ואין אני ולא אני, ואחר כך אני. כשאני אומר אני מתכוון שלוש ישויות. שלוש. כשאני אומר את המילה אני מתכוון אחד לאחדות שבה אין אני ולא אני. זה הישות הראשונה שבה הכל טוב. שתיים, ואני חווה את זה. שתיים, כשאני אומר אני, הישות שמתחתיה פירושו שאני זה אלוהים שיוצר אותי את אליעד. ושלוש, זה אני אליעד. הבנו את אליעד. בכל מקרה, הנושא של חקר האני הוא מוביל את האדם להעמיק לתוך העניין, עד שהוא קודם כל מגלה שהוא נכנס לתוך הרובריקה של אלוהים שיוצר את הצמצום של עצמו. ואחר כך אם הוא נכנס עוד יותר פנימה, אז הוא חווה שזה אחד, הוא ואלוהים זה אחד בכלל, שהכל מתאחד, ואז נגמר כל השאלות. הבנו אותם, ואז שהוא חוזר, אז הוא בשלושת החוויות בו זמנית. הוא כל הזמן חווה גם הכל אחד, גם אני זה אלוהים שרוצה את הכל, וגם אני זה הישות המצומצמת. הבנו את העניין? שאלות? שאל, לדבר. אני אנסה לשאול פעם אחרונה. כן. אני כבר כאילו כמה מצאות מנסה לכוון אותך שתעזור לי בנושא הזה. דבר. התהליך. כן. כאילו, ואנחנו תמיד סוטים לזה כל הזמן. אנחנו נחזור עד שתבין. מה זה אני? כאילו, כל פעם שאלנו וסטינו וחדינו. כאילו, בסופו של דבר אתה אומר, כל מה שסבר עכשיו זה כאילו בעצם הכל אחד. סבבה. כן. אתה יכול להגיד את זה גם עוד 100 פעם, וגם אני אגיד 100 פעם הכל אחד. האם אני אגיע לזה כשאני אגיד הכל אחד? לא. לא. אני שואל התהליך, כי זה הדבר שאני רוצה לעשות בעצם. אוקיי, אז בוא דבר, מה השאלה? אז כאילו נתקלנו לפני שעה, שואל מה זה אני, אני... כן. אז מה... אוקיי. מה הלאה? כאילו, מה אני אומר? מה אתה חושב? תקשיב, כשאני אומר... תתרכז. כשאני אומר לך משהו, אתה אומר, אני לא רוצה להאמין וטוב שכך. עכשיו, אל תאמין לי, תחשוב שאני לא קיים, עכשיו אני רק מבחוץ אסתכל עליך. אבל בוא תגיד לי מה עובר עליך, כשאתה שואל מי אני, מה אני, מה אתה... מה זה, כשאני שואל מה זה אני, אז אני אומר, אז אני מבין שאני זה משהו שהוא נפרד ממשהו אחר, כאילו, אני לא אני. אתה באמת מבין את זה? כן. אוקיי, אז בוא נתקדם מכאן. מה השאלה הפתוחה שלך? איזה שאלה הגעת? מה זה אני? מה אתה חושב? אני לא רוצה לגלות לך תשובות. אוקיי, מה אני חושב? תחשוב שאני לא קיים, מת, אין אליעד, שכחת הכל. אני חושב שגם שכחתי את מה שאמרת. מה? שאני... זהו, אבל תקשיב, אנחנו הולכים עכשיו לקונספט אחר. אני שואל. אה? אני שואל, אם לחשוב, אם אתה אומר לשכוח שאתה פה. כן, תנסה לחשוב שעכשיו, תנסה... לשכוח את החלק של המקום מהזמן. תחשוב על מה שאני, באינסטינקט שלך. אוקיי. מה זה אני, מי אני, מה אני, מה אתה חושב? אני זה שוב נפרדת, זה מה שאני חושב. אישות? נפרדת. נפרדת ממה? מהכל. אוקיי, מה זה אומר? בוא תסביר, מה זה אומר? יש אני ולא אני. אוקיי, מה זה אומר? שיש מה? יש אני ולא אני ויש? מה זה אומר? אוקיי, זה סיפק אותך התשובה הזאת? לא. לא, תמשיך לשאול. מה השאלה הבאה? אוקיי, יש אני ולא אני. כן. אז מה זה אני ולא אני? לא יודע, אתה אמור לשאול, אני אתן לך את התשובה. אתה אומר, אתה רוצה לבד, בוא תבין לבד, מה אתה מבין? מה זה אני ולא אני? ביטוי של משהו, לא יודע. אז תחשוב, אתה רוצה שאני אגלה לך את התשובה, ואז תגיד לי, אתה גלה לי. לא, אני לגשת לזה, אני לא... איך לגשת, איך אתה ניגש לכל דבר בעולם? לא עולה לי כלום לרוב, שזהו, נתקעתי, ביי. מאוד פשוט, איך אתה ניגש לכל דבר בעולם? שואל שאלה. תשאל, איזה שאלות אתה יכול לשאול? אני אתן לך תשובה. רבי נחמן אמר, לפעמים כדי לדעת משהו, אפשר לבדוק מה הוא לא. אוקיי. תתחיל לבדוק מה אתה לא. בסדר? נו, בוא תבדוק. אני לא שולחן. אוקיי, אז איפה, יש דבר אחד שאנחנו יודעים שאתה לא הוא. אתה חושב שאתה לא שולחן. אולי אתה שולחן ואתה חושב שאתה בן אדם. נכון. אז איך אתה לא שולחן? לא יודע.
אז אמרת אבל שאתה לא שולחן. אני חושב שאני לא שולחן. בוא, בוא נבדוק, בפשיטות. אני, זה ישות מורכבת. מאוד פשוט, אנחנו מנסים ללכת לדבר הפשוט ביותר, או כמו במתמטיקה, לפשט. ללכת לפישוט של העניין. אני זאת ישות מורכבת או פשוטה, אפשר לפשט אותה, אפשר לחלק אותה. האם אפשר, אתה יודע מה זה אטום? אטום. מה זה אטום? אטום, בלתי פריק, בסדר? בוא ננסה להגיע לישות שאי אפשר לרדת מתחתיה, שהיא לא פריקה. המילה אני, הישות הזאת של אני, אפשר לפרק אותה לכמה חלקים? דוגמה, אני שמח, אפשר לפרק אותו לשמח ולעני. אני שמח מאוויר נעים, זה אפשר לפרק אותו לאוויר נעים, לזה. כן, המילה אני, אפשר לפרק אותו? לא. אפשר לפרק אותו למשהו שקיים, שבמקרה הוא אני. יש משהו שקיים, שהוא יכול להיות אני ויכול להיות לא אני, ובמקרה הוא אני. נכון? זאת אומרת שהאני הוא לא ישות בסיסית. תסביר. אפשר לפרק את האני, להגיד אני, משהו... האם אתה מבין שהאני הוא לא הישות הבסיסית ביותר? כי יש משהו שקיים, שהוא יכול להיות אני, יכול להיות לא אני, ואז במקרה הוא אני. אז בוא נבדוק מה זה מה שקיים. כאילו במקרה הדבר הזה הוא אני. יש משהו שקיים. יש את זה ויש את זה ויש את אני. נכון. אוקיי. אז בוא נבדוק. אז מה אנחנו בודקים עכשיו? מה זה מה שקיים בלי קשר לאני? אוקיי. מה אנחנו יודעים עליו? הבנת מה עשינו? הישות של האני היא ישות פריקה, אפשר לפרק אותה. היא לא מחויבת המציאות. היא אפשרי, יכול להיות אני, יכול להיות לא אני. אז בוא נלך לפני האני. אוקיי, אז אני מבין שכמו שיש את אני, יש גם דברים אחרים. נכון, אני זה צורה של משהו. כן. שהוא יכול להיות אני, יכול להיות לא אני, במקרה הוא אני. אוקיי. יש? כן. אוקיי, איך אנחנו מתקדמים מכאן? עכשיו מה אנחנו יודעים על הישות הזאת? שאין בה אני ולא אני. נכון? כי לפני האני, היא יכולה להיות אני, היא יכולה להיות לא אני, זאת אומרת שהיא עצמה מה היא? משהו שהוא לפני אני ולא אני. אוקיי. הוא בלי אני ולא אני. זאת אומרת שמי אני באמת? כלום. אני עשוי ממשהו שהוא לא שונה מלא אני. אנחנו, תקשיב, אני אסביר לך, אתה מבין את זה לפי כמות המשאבים שאתה מנסה להבין את זה. אם עכשיו היית מקדיש לזה יותר זמן, היית מבין את זה. זה מאוד פשוט, אני מדבר ברצינות. כמה זמן בחיים שלך ניסית להבין את המשפט הזה? 5 דקות, 10 דקות, שעה? אוקיי. תחליט שכל כולך, אתה לא באמת צריך עכשיו שנה, אתה צריך לרצות מאוד. אם ממש תגיד, אני חייב עכשיו להבין מה זה אני, חייב, לא מוכן להמשיך לחיות בלי להבין מה זה אני. רוצה להבין, אני קם בבוקר, הולך, שותה, זה בסוף מי, רוצה לי מה זה אומר? כשאני מדבר על תהליך, סבבה, אתה צודק, אבל איך אני יכול לכוון את עצמי? אגיד אני מישהו שנה בבית, אז איך אני מכוון את עצמי בבית? ולא פה. כמו שאתה מכוון את עצמך בכל דבר, שאתה לא יודע איפה אור בחדר, שאתה לא יודע איפה אור בחדר, ואתה בבית, אתה יודע איך מחפשים אור בחדר, מתחילים לעבור, נקודה נקודה, לבדוק, יש, אין, יש, נכון? נכון. אותו דבר, בודקים את כל האפשרויות, תתחיל לבדוק את כל האפשרויות, אתה תגלה את התשובה. אני חסכתי, אמרתי לך, תסתכל שם. אתה אומרת לי איך להבין שאני זה חלק ממקום וזמן. אבל זה עבוד רואה את המקום וזמן, אני לא רוצה להיכנס לזה. זה בסוף מתחבר, זה הכל מילים נרדפות. כי אני ולא אני, זה מקום שיש בו אני ולא אני. נכון. זה זמן שלי וזמן שלא שלי. כאילו יש זמן שיש אני ויש לא אני. יש מקום שיש אני ולא אני. אני לא רוצה להיכנס לזה בכלל. ובסוף המקום והזמן הם אחד. האני והלא אני באותו מקום. זאת אומרת שאפשר בכלל לדרג על המקום והזמן? Okay. אתה רק מחליפים את המילים, במקום לקרוא לזה פה ושם, אנחנו קוראים לזה אני ולא אני. במקום להוכיח שלפני ואחרי זה אחד, אנחנו מוכיחים שאני ולא אני זה אחד. Okay. כי גם אני ולא אני זה לפני ואחרי. אני לא אני, אני לא אני, שני רגעים של זמן. שני מקומות, המקום של האני, המקום של מציאות. אני לא אני, אני לא אני, לא אני, שניים. אז מה אני מנסה להוכיח לך? שכל המקומות נמצאים באותו מקום. מה אנחנו עושים פה? שאני ולא אני זה ישות אחת, זה אותו דבר, אנחנו מחליפים את המילים. הבנו? ובנימה אופטימית זו, התחלנו את ההרצאה של הפעם הבאה. תודה.